ערב טוב לכולם, שמח להיות איתכם פה באשקלון, ותודה לצורי ולרב ולכל מי שטרח לארגן את הערב הזה. השם ישלם שכרכם. אמן. זכות ענקית לארגן שיעורי תורה. אם האנשים היו יודעים את זה, היו רבים, מכות. מי יזכה לארגן? רצים, לא מבטחים כל מחיר. זה רווח עצום, כי לא מדובר פה עכשיו רק ב-100-200 איש שיבואו לשיעור. זה לילה אחד, זה 200 איש, שעתיים שיעור. יש לך כבר מאות שעות של תורה פה, אבל זה רק ההתחלה של ההתחלה. אחר כך זה מתחיל ללכת בכל הערוצים, זה עולה על דיסקים, זה ביוטיוב, זה בפייסבוקים, זה עובר באלפי קבוצות וואטסאפ. 10 שנה אחרי, כל יום נוספים לך עוד זכויות, ועוד ועוד, על שיעור אחד שטרחת. אתה מגיע לשמיים, אומרים לך, בואי נה, תשמע, אתה לימדת 20,000 שעות תורה. אתה אומר, אני, בחיים שלי לא לימדתי אף אחד כלום, מה לימדתי? על שיעור אחד שארגנת, תראה לכמה אנשים זה הלך. וזה אפילו לא ההתחלה. עכשיו מתחילים לעשות חשבון כמה מצוות יצא מזה. זה התחיל להניח תפילין, פגש אותי פה יהודי בכניסה, אומר אני בחיים לא שמרתי שבת, שמעתי דיסק תורה ומדע, שבת, תפילין, שומר מצוות, זה משיעור אחד. וגם שיעור מוסר וצניעות, ובחורות מתחילות לקבל על עצמה ולהשתנות. בקיצור, יש לזה תגובת שרשרת אינסופית. גם עוד 100 שנה יש לשיעור השפעה בעולם. יש לו כבר נכד בישיבה, זה בזכות הלילה. ואחר כך יהיה עוד אחד, הוא ישפיע, הנכד הזה ילמד איזה מישהו ויעזיר אותו בתשובה. זה עדיין הולך על הלילה שהיה לפני 100 שנה. במיוחד היום בעידן התקשורת, שכמו שזה נראה, התקשורת והיוטיוב לא הולך לאף מקום בזמן הקרוב. זה רק הולך ומתפשט יותר ויותר בכל העולם, כן? אז ממילא, היום לארגן שיעור תורה זה העסק הכי משתלם שיש. זה עסק עדין. כתוב בגמרא בבבא בתרא, גדול המעשה יותר מן העושה. לא מעשה הכוונה מסאז', נותן לו מסאז', לא. מעשה הכוונה גורם לאחרים לעשות, כן? כמו מנהג אותו בדרך האמת או מעשה, גורם לו לעשות. מי שגורם ליהודים אחרים לעשות תשובה, אפילו חלקית, לשמור מצוות, לשמוע דיסקים, ללמוד. יש כאן, ברוך השם, זכיתם, רק הוצאתי עכשיו את הספר הראשון לאור. יש לנו חומר להרבה ספרים, אבל זה לא פשוט להוציא ספר. יצא עכשיו הספר, הבאנו פה, אמנם כמות מצומצמת, כל הקודם זוכה. אפשר לרכוש בו את הספר, יש בו קטעים חזקים מאוד מהדרשות בשנים האחרונות, שמי שיקנה את הספר הזה לאיזה חבר חילוני, או לאיזה קרוב, לשכן, לכולי, כמעט מובטח שהוא יחזור בתשובה, זה לא הגזמה, כמעט מובטח. הנה שהספר הזה לא משאיר ברירה, אפילו לאתאיסט הכי גדול, לכופר הכי גדול, אם יש בו קצת הגינות, קצת, לא הרבה, קצת הגינות, אחרי שהוא קורא את הספר הזה, יש איזה אחד השאיר הודעה מוקלטת, רכשתי את הספר הזה, התחלתי לקרוא, יום וחצי אמרתי את כולו. לא הפסקתי, מהבוקר עד הלילה, בלילה, למחרת, לא יכולתי להפסיק. מרוב ה... עוד תוך יום וחצי גמר את כל הספר, יום אחד. למה? זה פשוט... מדרבן את האדם להתעורר, לעשות תשובה. אז כל זה, אמרתי לכם, זה מתקשר הכל לאותו עניין. גדול המעשה יותר מן העושה, אם מישהו הלילה שלא מניח נאמר תפילין, יתחיל מחר להניח, אז המארגנים, כל אחד מהם נחשב שהניחו, ואפילו מקבלים שכר יותר מזה שמתחיל להניח. מי שיתחיל לשמור שבת, הוא מקבל את שכרו המלא, והם מקבלים יותר ממנו. יוצא, דרך אגב, זה הדרך שהקדוש ברוך הוא משלם שכר, הוא הרבה יותר מתוחכם ממה שאנשים מבינים. למשל, אני פעם ראשונה בבית הכנסת הנחמד הזה פה באשקלון.
הכל נחמד, מרווח, גדול, השקיעו בו, יפה מאוד. אני לא יודע מי בנה אותו. מסתם יש כאן הרבה שותפים במקום, כספים, תרומות. אני לא יודע מתי זה גם היה, זה בטח היה לפני הרבה שנים גם. עכשיו, אלה שתרמו את הכסף, יכול להיות שהם עדיין חיים, יכול להיות שהם בכלל עכשיו באיזשהו מקום, לא יודע מה הם עושים, אולי הם יושבים, אולי הם ישנים, אולי הם אוכלים ארוחת ערב. הם לא חולמים עכשיו שהלילה הם הולכים להרוויח מיליונים של מצוות. הם אפילו לא יודעים. הם יגלו כשיגיעו ליום האמת, הוא יעמדו מול הקדוש ברוך הוא, יגידו להם בתאריך 22 לאפריל למניינם, 2018, הרווחת מיליונים של מצוות. תגיד, מה? אני בכלל לא אכלתי שניצל באותו רגע. איזה מצוות יש בשניצל? לא טיפש, לא על השניצל. בית כנסת שעזרת לפנות, עשו בשיעור, באו המון אנשים, הקליטו, שידור ישיר בפייסבוק לעשרות אלפי אנשים, ואחר כך עלה על דיסק, ואחר כך בא ליוטובים, ואחר כך פעיל באלפי קבוצות וואטסאפ. נהיה לך מיליוני מצוות. הוא אומר, וואלה, אם הייתי יודע, הייתי בואו לפותח 20 בפייס. עסק משתלם, כדאי, אני אומר לכם, לא אומר לכם עכשיו דיורי מליצה פה. מה שאני אמרתי לכם עכשיו זה הלכה למעשה, זה בדיוק ככה עובד בשמיים. כל דבר טוב שנעשה בעולם בזכותך, יש לך על זה שכר. אפילו אם לא התכוונת. איזה כיף. לא התכוונת שיהיה מצווה בכסף שלך. יהודי בין 100 שקלים ברחוב. וואי, נפל לי הכסף מהכיס. יהי רצון שימצא את זה יהודי צדיק שלומד תורה וישתמש בזה למצוות. ועכשיו הלך ברחוב איזה דתי, ראה 100 שקלים, לא יודע, 1,000 שקלים, לא יודע מה, הרים. אמר, או יופי, רציתי לקנות איזה גמרא חדשה עכשיו, הלך קנה גמרא, עכשיו לומד בשנה תורה בגמרא. נהיה לך זכות בשנה לימוד שלו. תגיד, הגזמת כבוד הרב. עד עכשיו הבנתי, אני רציתי, השתדלתי, בניתי בית כנסת, הזמנתי אנשים לשיעור תורה, אז באמת התכוונתי לזכות הרבים, מגיע לי שכר. מה, איבדתי כסף ברחוב, מגיע לי שכר? גמרא מפורשת. הוא אומר, הלוואי שזה ימצא איזה יהודי ויעשה בזה דבר חיובי, עולה לו צדקה. נשמע לו צדקה. אפילו שלא התכוון, קמצא רצח בחיים לא נתן צדקה. נפל לו 200 שקלים, הוא בוכה יומיים. בוכה, לא אוכל, לעשן, גמר שני קופסאות סיגריות, מעוגמת נפש, הפסיד 200 שקלים. מזלו, מצא את זה, איזה תלמיד ישיבה. למד בזה נגיד כך וכך זמן בכסף הזה. הוא מגיע לשמיים הקמצן, אומרים לו, בוא תראה איזה מזל היה לך. הקדוש ברוך הוא גלגל, שימצא את זה אדם ירא שמיים, יכול גם היה איזה נרקומן למצוא את הכסף. אם היה נרקומן מוצא את הכסף וקונה בזה הירואין, היה נחשב לו עבירה? לא. למה לא? צריך להיות פייר. אם היה מוצא צדיק, נחשב מצווה. מצא עבריין, נחשב עבירה. לא עבריין, הוא חולה. אה? חולה, נרקומן לא עבריין. סליחה, לא נרקומן, מאמר. מאמר בשבת. משהו אחר. משהו אחר, צודק. נכון, נרקומן זה באמת חולה, אתה צודק. אין על זה שליטה. ברגע שמתחילים, זה הצרה, זה העבירה. אחרי זה כבר אין על זה שליטה. צודק, לצערנו, הוא צודק. 200 ילדים מתו מהירואין בניו יורק, בתוך שנה, מהירואין. כמעט כולה במשפחות דתיות. על החילונים אין סטטיסטיקה. על החילונים אין סטטיסטיקה. אני מדבר על אלה שיודעים עליהם בקהילה. ילדים שהתדרדרו מכל מיני סיבות. 200 ארונות קבורה בשנה לילדים שהיו תלמידי ישיבה. טרגדיה נוראית. וזה מה שיודעים. מישהו אמר לי, יש הרבה יותר רק המשפחות לא מפרסמות, קוברות אותם בשקט, בלי שידעו שהייתה לוויה. איפה הבן שלך? הרבה זמן לא ראינו אותו. נסע ללוס אנג'לס. איפה הבן שלך? לומד באנגליה. איפה הבן שלך? עשה עלייה לארץ. אז כבר שוכחים ממנו. לא יודעים שקברו אותו באישון לילה. מהבושה. למה מהבושה? מה הבושה בזה? ילד עשה דברים שאסור לעשות, מת. מה הבושה בזה?
זה חורבן, אבל למה בושה? הבושה היא שאם יגלו את זה בקהילה, הילדים האחרים לא יוכלו להתחתן. יגידו, יש במשפחה הזאת כאלה דברים, לא רוצים להתעסק איתם. זה הבעיה, רבותיי, העולם הוא מאוד אכזר. ילד א' משלם על האבון של ילד ב'. הבנתם? גם זה כמובן הכל מחושב, פתחו את השערה בשמיים, ואם גלגלו אותך להיות אח של אחד שעשה כזה דבר, סימן שגם זה הגיע לך. וכל דבר שלא מגיע לך, הקדוש ברוך הוא יהפוך עולמות כדי להציל אותך ממנו. גם כנגד כל הסיכויים. ומה שמגיע לך לא יעזור כלום. מה שלא תעשה לברוח מזה, הקדוש ברוך הוא יהפוך עולמות כדי שזה יגיע אליך גם אם תרצה לברוח. על זה דוד המלך כותב בתהילים, אל תהיה כסוס כפרת. למה מכל החיות דוד מזהיר אותנו לא להיות כמו סוס? מה יש בסוס? סוס, יש פה שתי בעיות. בעיה אחת, שרוכבים על סוס ומכים בו עם מקל, כמו שבארץ, די או די לא, אז הסוס רץ יותר מהר. אז נשאל את השאלה, תודה, מי גילה לסוס לרוץ מהר? אולי אני רוצה שתעצור. אני נותן לך מכה עם המקל. אני רוצה שתעצור. רוצה לרדת. למה שאני נותן לסוס מכה, הוא מבין שהוא צריך לרוץ יותר מהר? מי לימד אותו? הוא לא היה בבית ספר. מי לימד את הסוס שמכה עם מקל או עם הרגליים, הכוונה רוץ יותר מהר? התשובה, אף אחד לא לימד אותו. הוא גם לא מבין שהוא צריך לרוץ יותר מהר. רק דבר אחד הוא מבין. חטפתי עכשיו מכה, כדאי לרוץ יותר מהר כדי לברוח מזה שמרביץ לי. הוא לא מבין שהוא יושב עליו. אז דוד המלך אומר, אל תהיה סוס. סוס לא מבין. הוא רואה שהקדוש ברוך הוא מכה בו, הוא לא מבין שזה לאנשים, הוא לא מבין שיש בן אדם עכשיו יושב עליו מכה בו, הוא מנסה לברוח מהצרות, אבל הוא לא מבין שהקדוש ברוך הוא אי אפשר לברוח. ואל תהיה כמו סוס. נופלים עליך צרות, תשמש במעשיך. בוא נתקן את החור בגשר. כל רגע נופלת מכונית. אל תלך למטה, תעשה בית חולים, לטפל בחולים. זה לא דרך של... מיד סגור את הגשר. תמצא מה הבעיה. למשל, לפני איזה, נגיד, 30 שנה פה, שנת, אני חושב, 81, יצא לעולם החיידק, הווירוס הזה שנקרא איידס. פתאום גילו מקרה איידס בעולם, אנשים קיבלו HIV, ואחרי כמה חודשים מתו, התחילו לחקור, ראו שזה וירוס חדש, לא ידעו עליו, זה בא מהקופים. הפכו עולמות, הבינו שאי אפשר למצוא לזה תרופה. רק אפשר למצוא לזה חיסון. שמחסנים את האדם, לא, אם יצליחו, רק חיסון. שזה לא ייכנס מלכתחילה בגוף, אבל נכנס, נגמר הסיפור. וגם מצאו כל מיני דברים לחזק את המערכת החיסונית. ככה שבמקום לנו תוך חצי שנה, הוא יכול להפסיק 30-40 שנה מעמד. אבל הוא כל הזמן צריך את השקים האלה, וצריך טיפולים, הוא לא יכול גם לעבור דימומים, בעיות, כי הגוף שלו כל הזמן בסכנה. יש לו ככה את הווירוס הזה. אז ברוך השם העריכו את חייהם של החולים. אבל למשך כל השנים, מה אומרים לילדים? תזכרו להשתמש באמצעי מניעה. לא יגידו להם, תזכרו שהקדוש ברוך הוא מאוד כואב שעושים עבירות מין, ולכן הוא מעניש אנשים, ולפעמים עד כדי חורבן שהחיים נהרסים. אז אולי תזכרו שיש קדוש ברוך הוא בעולם, תזכרו שיש תורה, תזכרו שיש אמת, תזכרו שיש דין, יש יום הדין, יש דין ויש דיין, תזכרו שעין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. זה אף פעם לא לימדו. מה לימדו? תזכרו להשתמש באמצעי מניעה. חושבים שאפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא מי שנגזר עליו מוות. לימדו. אבל מה הם יעשו? הם בעצמם לא מכירים באשם. אחד הפלאים הכי גדולים, איך זה שבבתי חולים יש דוקטורים גדולים, מדענים, חוקרי רפואה, רופא אחד דתי, הדוק,
כל שנייה ושנייה מתפעל מכל הנפלאות שיש בגוף האדם. רופא שני, חתיכת קרש, ראש קרש, רואה ניסים ונפלאות יום יום, ולא פתח פעם אחת את הראש שלו להגיד מה רבו מעשיך השם. זה ממש מעניין, זאת אומרת, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה רוצה להיות צדיק, עוזרים לך. אתה רוצה להיות אתאיסט, רשע, כופר, כפוי טובה, גם זה עוזרים לך. למה? בסופו של דבר יש את המשפט. במובן רבותיי. אז אני חזרתי לנקודה, מה שהתחלתי. באמת, הדין בשמיים הוא על דברים שבכלל לא חלם אפילו. דברים שבכלל שכח, דברים שהם בעקיפים, זה דברים שאין לו בכלל להבנות בהם. פתאום מראים לו זה שלך, זה שלך, הצלת המשפחה, עשית ככה, פלא פלאים, הוא אמור. מיד האדם יגיד איזה טיפש אני, אם ידעתי ככה, למה לא עשיתי פי אלף יותר, היה לי את הכסף ואת הזמן ואת הכוח. שאלתי שאלה, בן אדם מבית כסף נפל ביד של מאמר מחלל שבת. הבן אדם לא היה לו כסף לדלק למכונית לנסוע לקזינו, הנה מצא 500 שקלים, מיד מילא טנק דלק, נסע לקזינו במלון, כל השבת הימר בשולחן וישן וקילל. האם ליהודי שאיבד את הכסף יש שותפות בעבירות של אותו יהודי או לא? אמרנו שאם זה נפל בידיים של תלמיד ישיבה, יש לו איזו שותפות, עכשיו לא צדקה. האם שזה נפל ביד של הפושטק, זה עבירות בידי או לא? לא. מה אתם אומרים? כן. יש שתי אפשרויות, אין פה שלוש. אפשרות אחת שכן, אפשרות אחת שלא. בואו רגע ננתח את זה. איזה צד הגיוני יש לומר שכן? דבר שלא בשליטתי מהנשים אותי עליי. אבל זה דבר שלך לשכה. אז הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לך. זה מזמן את זה. הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לך, תשמע, אני גם נתתי לך כמה פעמים בחיים על כסף שאיבדת והגיע לידיים של צדיק, נתתי לך בזה שכר. גם זה לא היה בידך. אז כמעט שככה עשיתי פה, ככה עשיתי פה, אבל הבן אדם יגיד, אתה יודע מה? אני לא רוצה את העסקה הזאת. אל תיתן לי פה, ואל תיתן לי פה. אבל יש עניין שמתגיד טובה את היד. הנה, נתן לנו את התשובה. חכה, זה לא אומר שאתה צודק. תאב האמינה, בינתיים אתה צודק, לעת אתה. אומר היהודי היקר, רגע, אין דבר סתם שקורה לך. אם חלילה נסעת בכביש וקפץ איזה ילד ולא עלינו דרסת אותו ונהיה אסון, אף על פי שהמשטרה באה ואמרה והיינו במצלמות פה ברחוב, אין לך שום אשמה, קח את הרישיון, תהיה בריא, מצטערים, משתתפים בצערך אדוני. אבל האם הבן אדם הזה נקי? ודאי שלא. האם הוא פושע? ודאי שכן. איך? הוא אנוס. קפץ לו ילד שנייה לפני בין המכוניות. הוא לא סופרמן. כל אחד מאיתנו היה דורס אותו. עצם זה שגלגלו שאתה תדרוס אותו למוות, סימן שאתה פושע. למה? בתורה כתוב שמי שהרג מישהו אחר ושוגג, הולך לעיר מקלט. עיר מקלט זה בצוהר. סוגרים אותו בעיר מקלט, לא יכול לצאת, הוא סגור במסה. 20 שנה, 30 שנה, עד שהכהן הגדול ייפטר מן העולם. אם הכהן גדול עכשיו בן 40 ויחיה עד גיל 100, 60 שנה מאסר. על מה? הוא רחב על סוס, איזה ילד קפץ בין העצים, פגע בו, הרג אותו. 60 שנה מאסר. ילדים גדלו, חתונות היה להם הכל, והוא סגור באי. עיר מקלט של רוצחים ושוגג. שואלים, מילא היה הורג אותו במזיד, מבינים. זה גזר דין מוות לרוצח. מה עשה המסכן הזה? מסכן, לא מספיק עבר טראומה. לא מספיק עכשיו הוא בדיכאון שנתיים. לא מספיק, אין לו חשק יותר לעבוד, ללמוד, נהרסו לו החיים, הוא כל היום בוכה, הוא כל היום אוכל את הלב שלו שהרג ילד מסכן. לא מספיק, הוא עובר לשנתיים מסורי גיהנום עד שלאט לאט הוא חוזר לשגרה. עוד עכשיו תכניס אותו 60 שנה מאסר או 40 שנה מאסר? התשובה, מגלגלים חובה לידי חייב, מגלגלים זכות לידי זכאי.
גלגלו לך להציל חיים של בן אדם, רצו לתת לך בשמיים בונוס. גלגלו לך להרוס חיים של בן אדם, היית חייב כבר על משהו. גלגלו לך עכשיו שיגיע לידך הדבר הזה שלא היה בשליטתך. לפי זה, הבן אדם שאיבד את הכסף ותפס אותו פושע וקנה חזיר ואכל, יש לך בזה עבירה או לא? התשובה אצל הקדוש ברוך הוא, יש עדיפות לחיובי מאשר לשלילי. כשזה מגיע לשכר, שזה רצון השם, הוא עושה שמיניות באוויר למצוא לך זכות כדי לתת לך שכר שלא מגיע לך. מה הפירוש? בסופו של דבר, בכסף של היהודי הזה נעשו מצוות? כן. חייב לקבל לזה כסף, אז השטן שותק. עכשיו, שנעשה בזה עבירה, והשטן בא ואומר, רגע, אז תן לו גם העבירה. הנה, נעשו בזה עבירות. אומר הקדוש ברוך הוא, וכי הוא רצה שהבן אדם הזה ילך לקזינו? וכי הוא רצה שהוא יקנה בזה חזיר? מה, זה מה שהוא רצה שיעשה בכסף שלו? אם היו באים אליו ואומרים, תן את הכסף, כי אני רוצה לקנות חזיר, הוא רוצה לנסוע בשבת לקזינו, היה נותן לו? מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. וכאן לא הייתה אפילו מחשבה רעה, היה אונס גמור. שומעים? עוד פעם. אם אני באתי ורציתי לעשות עבירה ונכשלתי, בטח שמגיע לי עונש. הלכתי להרוג מישהו ופספסתי, יריתי, והכדור עבר לו ליד הראש. פספסתי, אני בדרך כלל לא מפספס. קרה משהו, לא יודע, היה ערפל, יריתי, פספסתי. מגיע לי עונש, אם השוטרים פה היו תופסים אותי פה באשקלון, היו עוצרים אותי על איזה עבירה? ניסיון לרצח, לפחות 10 שנים מאסר, לא? ניסיון לרצח. אולי פחות התנהגות טובה, כן? אז זה יכול להיות שבאמת, היו נותנים, ואף אחד לא היה מתלונן על זה, אפילו לא הפושע. הוא יודע שמגיע לו עונש, הוא נתפס על חם. אבל הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם שום עונש. ירית על מנת להרוג, פספסת, אתה לא מקבל עונש. זה רק פעם ראשונה. אם חזרת על אותו מעשה בדיוק, אחרי שבפעם הראשונה ראית שמשמיים הצילו אותך מהאבון, ואתה הולך ומתעקש בכל זאת לעשות, ונכשלת פעם שנייה, עכשיו אתה מקבל עונש כאילו עשית, כאילו הרגת בשמיים. ומה על הפעם הראשונה? גם על הפעם הראשונה אתה מקבל עונש. זאת אומרת, הפעם השנייה, אתה מקבל גם על הפעם השנייה וגם על הפעם הראשונה. על הפעם הראשונה מחקתי לך, אני רוצה לעזור לך לחזור בתשובה. תראה שעזרתי לך להיכשל בעבירה. תפעיל את הראש, תחזור בתשובה ותפסיק עם השטויות. אני מוכן, בוא נראה. נותנים לו עוד פעם את הניסיון הזה. אם האבין אומר לה, אני מפסיק עם השטויות. ולא עושה, מיד הקדוש ברוך הוא מבטל לו את הכל כאילו לא היה כלום. לא ניסיון לרצח, לא כלום. אבל אם הלך וחזר על אותה עבירה, אבל מי שנכשל, מצרפים לו גם על הפעם הראשונה. זאת אומרת, אם יש מחשבה רע ונכשלת, לא מענישים אותך. אז אם לא הייתה לך מחשבה רע, רק קיבלת כסף, והלכו עשו בזה משהו שלא בשליטתך, קל וחומר שאתה לא מקבל על זה עונש. איזה פעמיים? רגע, ויש לזה גם ראייה. קודם כל, זו שאלה חזקה מה ששאלת. תן לי בינתיים ככה לחשוב על תשובה. אבל לפני זה, כשאני חושב על התשובה, אני אענה קודם כל למשהו אחר. מה הראייה שאתה לא מקבל עונש על עונס? אם נכנס אליך גוי בפסח לבית, נגיד שיש לך איזה וילה, ונסעת לאמריקה לילדים שלך לפסח. חזרת אחרי פסח, מתברר שבא איזה גוי וישב אצלך בגינה, שתה קצת בירות והשאיר שם כמה בקבוקים עם בירה וויסקי וזה הכל חמץ. הגעת עכשיו, אתה מגלה שהיה לך כל הפסח חמץ בבית. הרי כתוב בתורה, לא יראה לך חמץ, לא ימצא לך חמץ, תשביתו שאור מבתיכם. אז תשביתו שאור מבתיכם,
עשית לפני פסח, לפני שנסעת לחוץ לארץ, אין לך על זה עונש. כי באמת ניקית את הבית. ועכשיו שאתה בחוץ לארץ, אתה אנוס. אפילו אתה לא ידעת שיש חמץ. אז אין נגדך שום טענה. אבל מה עם זה שסוף כל סוף עכשיו באת וראית שבבית שלה יש חמץ? האם אתה נכשל כל רגע על שתי איסורים מהתורה, לא ייראה ולא יימצא? למה לא? תגיד שכן, בשוגג. זה לא במזיד, זה לא אני רציתי, אבל בשוגג. אם אני מחלל שבת בשוגג, תוך כדי שינה התעוררתי בבוקר, שכחתי שבת. התבלבלו לי הימים, הדלקתי את המנורה. תוררתי שש בבוקר, חשוך בחדר, לחץ לי על כפתור נדלקה המנורה. פתאום האישה אומרת, משה, מה אתה עושה? שבת, וואי. חשבתי יום שישי, אני התבלבלתי. מה הוא צריך לעשות? להשאיר דלוק, אבל הוא צריך להביא קורבן לבית המקדש. אם עכשיו היה בית מקדש, היה צריך לבוא מטבריה עם עגלה וסוס, בזמנם לא היה מכוניות. היה צריך לקנות כבש, להביא אותו עכשיו מטבריה עד ירושלים עם עגלה וסוס, להעלות את כל העליות, הגלגל זה גלגלים מעץ, נשבר לך בדרך, צריך להחליף גלגל, אין טריפל אי. בואי נתקעתי פה בערים, אני בחורשה, 70 קילומטר ימינה בצפון, 45 מעלות, איפה ימצאו אותו עכשיו באמצע הלילה, או תקוע עם איזה גלגל שבור, אין לו אור, אין חשמל, אין פנסים. עכשיו צריך ללכת מטבריה, הוא מגיע לירושלים, שבועיים בדרכים, ושבועיים חזרה, ועוד יום בירושלים, חודש הוא לא בעבודה. עד שחזר לטבריה, הפועלים שדדו לו את כל הסחורה בחנות, וברחו. אז גם פרשת רגל, פרשת רגל, אשתו עזבה אותו. מה? שמה התחתנתי איתך? אני לא מוכנה לחזור לגור באוהל. זה היה לפני החתונה. טוב, מי לצ'אט? אתה מזה לא תקום, משה. היה נעים להכיר אותך. לקחה את הילדים וברחה. כל זה למה קרה? כי התעורר בבוקר, בטעות, הדליק את האור. ראיתם מה זה עונש על חילול שבת פעם אחת בשוגג? נכון שאני מקצין בכוונה. דרך אגב, כל מה שאמרתי זה אמת לאמיתה, ככה זה עדין. זה באמת יכול היה להיגמר ככה. ועכשיו צריך לבוא מטבריה, ירושלים, חודש בדרכים, והכבס עולה 300 דולר, לא יודע כמה נה בארץ כבס, אבל באמריקה עולה 300 דולר. איך אני יודע? כל בוכרי שבונה וילה מביא כבס, עוד הרבה כבוד לתת דברי תורה. כל פעם שבוכרי בונה בית, הכבשים בלחץ. אני פה לבורות. הבנתם? אז ברוך אתה, אמרנו שהכל יריבו. בקיצור, רבותיי, אז אם עכשיו שמנו לך חמץ בווילה שלך בזמן שהיית בחוץ לארץ, והגעת ושאלת את השכנים, תגיד לי, מתי ארגז בירות הזה פה? היה פה איזה גוי שיקור, יום רביעי, שם את זה פה, זה מי עכשיו? כמעט 5 ימים. מיד עשית חשבון, שני איסורים מהתורה כל שנייה, 24 שעות ביממה, כפול 5 ימים, חשב עליך עולמך, מיליוני עבירות. נחשב לך עבירות או לא? לא. למה לא? למה לא תגיד? זה בשוגג? כן, אני אומנם לא התכוונתי לזה, זה קרה לי בשוגג. נחשב או לא? לא, לא. אין כזה דבר, צריכים לדעת, כן או לא? תורה לא נחשב. למה בשבת כן נחשב ופה לא? מי יכול להגיד לי את החילוק? שבת זה פעולה שלו. עכשיו אני אקשה עליך. אני עכשיו באתי לך הביתה לבקר בשבת. היה שם איזה משהו תלוי על הקיר, בלבל אותי, לא שמתי לב, נשענתי על הקיר, לא ראיתי שיש שם סוויץ' שמדליק את החשמל. נשענתי על הקיר, נדלק האור. מישהו צריך להיות אחראי, זה שנתן שעה שזה יקרה. רגע, נשענתי על הקיר, נדלק האור. זה נחשב חילול שבת או לא? לא. לא חילול שבת. במזיד זה ודאי לא, נכון? חילול שבת בשוגג. אבל יש... האם זה נחשב חילול שבת בשוגג שאני צריך להביא כבש עכשיו או לא? לא, שום דבר. כלום, זה נקרא מתעסק. אין עונש על זה בכלל. למה? למה?
יפה מאוד, אומרת הגברת כאן, מלאכת מחשבת אסרה התורה. כל עבירה בשבת חייבת לעבור קודם כל במוח, שיהיה תכנון, רצון, מה אני רוצה, ועכשיו נסיתי את זה, רק התבלבלתי, חשבתי שהיום יום חול, סוף כל סוף התכוונתי לעשות את הפעולה, וזה התחיל אצלי בראש, לכן מקבלים על זה עונש חלקי. דהיינו, קורבן חטאת, כבש לבית המקדש, כאילו שחיללת שבת בשוקק, כי לא ידעת ששבת, או שלא ידעת שהפעולה הזאת אסורה בשבת, אחד מהשתיים. אבל אם נשענתי על הקיר, לא היה לי שום רצון להדליקו, ואפילו לא תכננתי להדליקו, אם תכננתי להישען על הקיר. לכן אין כאן שום חילול שבת. אם הוא שכח ששבת, אז אין מה לעשות, שכח ששבת. אז עדיין צריך להביא כבש. אבל אם שבת, ואותו האדם ששם את אותו מקום שיש אפשרות שיהיה מצב כזה, הוא צריך את זה, לא אותו... למה? מה עשה הסכן? יש לו סוויץ' על הקיר, מה? מה אתה אומר, יש לי חשמל בקיר ואתה באת נשענת, אני צריך לשלם על זה? כן, כשהוא נשבת, הוא לא התכוון לעשות שום דבר בכלל, לא היה לו רצון בכלל שידלה פה. תודה שחזרת על דבריי. יפה. אז עכשיו... אנחנו חברים, זה בסדר. בקיצור, רבותיי, אז דיברתם את הנקודה. עכשיו, פסח ששמו לך חמץ בבית, היה לך רצון? רצית שיהיה חמץ שם? לא, זה לא שעכשיו שכחת שפסח והבאת חמץ, זה משהו אחר, זה משוגל. אבל פה לא היה לך שום רצון. וחוץ מזה, יש כלל בתורה, ותגידו לי איך זה מסתדר. חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו. למשל, אני עכשיו בחוץ לארץ, ואם יש לי פה בית באשקלון עכשיו, ועכשיו נפל לי איזה מטוס, טבעת יעלון. שמעתם איזה אישה אחת נפלה מהמטוס השבוע? החלון התפוצץ והמנוע שאב אותה, ישבה בתוך המטוס, נשאבה מאחור הקטן הזה של החלון, נשאבה לתוך המנוע. תראה מה זה, וגם עולה על טיסה מי חלם שהוא יישאר בתוך מנוע. וזאת שישבה לידה לא נשאבה. זאת אומרת, כמה הפרש בין זה שיושב ליד החלון? אני אמרתי, מהיום בא לי לא מזמין חלון. אתה מבין מה סוחק? שים לי חלון שאני אוכל להירדם על הקיר. אמרתי, ואתה תתפשר לי במעבר. לך תדע. שומעים? בקיצור, נפלה עכשיו הטבעת. הטבעת של המסכנה הזאת נפלה לווילה שלך על הדשא. והשכן רואה עכשיו טבעת יעלום, נפלה משמיים אצלך בגינה, אבל יודע שאתה בחוץ לארץ. ועכשיו הוא אומר, הוא לא יודע. לא יכאב לו, כי הוא לא יודע. תן לי להיכנס אליו לגינה, לקחת את היעלום. אם נכנס ולקח את היעלום, איזה עבירה הוא עבר? גנבה, גזל. לא גזל, גנבה. גזל זה בפנים של האדם. גנבה זה מאחורי גבו. גנב. הבן אדם הזה גנב. למה הוא גנב? כי הטבעת פגעה באדמה שלך. חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו, גם אם אתה לא יודע מזה. אף אחד אסור לו לקחת. לפי זה, חצרו של אדם קנתה לו את הבירות שהגו השאיר. השאיר שם כמה בקבוקי בירות על החצר שלך. החצר קנתה לך את החמץ. אפילו שלא ידעת. מה אתם אומרים? רגע, מה אתם אומרים? אני שאלתי. התשובה היא, רבותיי, חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו, כשיודעים שהוא מעוניין בכזה קניין. אם תשים לו רעל או פצצה, מה הוא רוצה שזה יהיה בגינה שלו? ודאי שלא. תשים לו חמץ בפסח, מה הוא רוצה שעכשיו להיקשר במיליון עבירות מהתורה? ודאי שלא. בשביל איזה בקבוק בירה אלוף? זה ודאי שלא, הוא גילה דעתו, הוא ניקה את הבית מחמץ. מה עכשיו אם זה חילוני שלא מנקה את הבית מחמץ? שנוח לו שיהיה לו חמץ, והחילוני הזה שחוזר מפלורידה גילה הרגל של בקבוקי בירה וויסקי, מה זה מבסוט? בעלה חזכתי מהדולר. נחשק לו עבירות או לא? כן. מה אתם אומרים? מה עם מחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה? זה לא שייך פה, כי זה לא מעשה שלו במילא, זה מעשה של מישהו אחר. מסתם מה נחשב לו?
אם כשהוא בא וראה את זה, מיד לקח את זה וזרק, זה חמץ שעבר עליו הפסח, גילה דעתו שהוא לא מעוניין בזה. אבל אם עכשיו הוא מראה עניין ושוטה ומבסוט, סימן שאפילו בפסח הוא היה מבסוט, כי אתה רואה לו ניקה את הבית. אז הוא נחשק גם על זה. תשאל למה? יש כלל בתורה, מי יודע איך קוראים לכלל הזה? על איתנו לרשע וימות. על איתנו לרשע וימות. אני אסביר לכם מה פירוש הביטוי הזה. הגמרא במסכת שבת דנה בשאלה מאוד מעניינת. אני עוד לא התחלתי את הדרשה, אני רק מתחמם, אבל קצת חם מידה יותר מידה מידה אחד, הוא לא יודע למה. אפשר לפתוח קצת החלומות, אולי. בקיצור, הגמרא במסכת שבת שואלת שאלה מאוד מעניינת. וזה נוגע לנו, רבותיי. תשמעו טוב. נגיד שאתה בעל תשובה, ואימא שלך מחללת שבת, לא עלינו. והיא עכשיו הכינה עיסת בצק לעשות עוגה, לאפות עוגה בשבת. והיא עכשיו, שבת התחילה לפני 10 דקות, אתה כבר עומד לרוץ לבית הכנסת, התפללת בצהריים מנחה, אתה רץ עכשיו לקבלת שבת. פתאום אתה רואה אימא שלך הכניסה את העוגה לתנור. כבר היה שבת. 5 דקות שבת התחיל כבר, הייתה שקיעה. עכשיו, אם תיתן לעוגה להיאפות עוד 5-10 דקות, היא תיאפה. אמא שלך, איזה איסור עוברת? חילול שבת. מה העונש על חילול שבת במזיד? מוות בסקילה וקרק לנשמה לנצח נצחים בעולם העליון. אין עונש יותר גרוע מזה בכל היקום, בכל הדורות, בכל הזמנים. אין עונש יותר גרוע מהעונש של מחלל שבת. זה העונש הכי חמור שיש, יותר גרוע מרצח. לרוצח אין כזה עונש אפילו. זאת אומרת, עכשיו אתה אוהב את אמא שלך, אתה לא רוצה שהיא תיקשל באיסור סקילה. אפילו שאתה יודע שתהיה בבית כנסת מסתמה, היא תעשה עוד 2-3 איסורי סקילה, תדליקש, תחבא, תעשה כל מיני דברים. כרגע מאיסור אחד של סקילה אני יכול להציל אותה. כי כל איסור סקילה יתקבל בפני עצמו עונש. אז תן לי לפחות מסקילה אחת להציל אותה בעולם הבא. תשאלו אותי, איך אפשר לתת סקילה למחלל שבת בעולם הבא? הרי סקילה זה שזורקים על בן אדם אבנים וזה שובר לו את הראש או את העצמות. אבל אם אין לו גוף, הגוף נקבר והתולעים כבר אכלו את הגוף. והנשמה שזה אנרגיה אלוקית, אנרגיה רוחנית, היא עלתה לשמיים. ואי אפשר לזרוק על נשמה אבנים. תזרוק עד מחר, האבנים לא יפגעו בה. האבנים ילכו על ריק. זה כמו גז שנודף. תזרוק כמה שאתה רוצה אבנים, זה לא יפגע בו. אז איזה סקילה הנשמה תקבל בעולם הבא? זה ברור, הגוף הולך לשמה. שריפה. שריפה זה מעבירות אחרות. על שבת חייב להיות סקילה. אתם יודעים למה על שבת העונש הוא סקילה? מה אתם אומרים? למה מכל העונשים, העונש שמחלל שבת זה דווקא סקילה? תשובה אחת, כי סקילה זה המוות הכי גרוע מתוך 4 סוגי הוצאה להורג בתורה. יש סקילה, שריפה, הרג וחנק, שזה הסדר של 4 מיתות בדין, וזה 4 מתרי"ג מצוות דרך אגב. כשאומרים תרי"ג מצוות ביהדות, 4 מתוכם, מי שמכם, אתם יכולים לקחת דיסקים שלי ביציאה בחינם שם, יש לי שם דיסק תרי"ג מצוות, מסביר את כל ה-613 מצוות אחת אחת. ושם יש מצווה לבית דין להוציא את הרשעים להורג ונמצאו אשמים על ידי עדות והתראה, כל הכללים, אף פעם שכמעט אף פעם לא עשו את זה מעולם, השאירו תמיד את העונש לקדוש ברוך הוא, אבל לפחות אתה רואה שזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לעשות לך. ברגע שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא אמר למחלל שבת ככה מגיע, מחלל שבת עם שכל, הוא בחיים לא יעיז לעשות כזה דבר יותר. אם זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לעשות לי, סימן שהוא ממש מתעב אותי. איך הוא אומר לעשות לי כזה מוות? אם הקדוש ברוך הוא אמר שזה העונש של מחלל שבת, אפילו שלא ייתנו לך בעולם הזה, אין סנהדרין, אין בית מקדש, אין עדים, אין כלום. אבל כתוב בתורה שככה השם אמר לעשות למחלל שבת, ואתה מחלל שבת. איך אתה נרדם בלילה, נכון? בן אדם נורמלי שקורא כזה דבר, כל הגוף שלו חלחלה, מרוב פחד. וואו, איך עשיתי כזה דבר עד היום? אם הייתי יודע שזה העונש, ודאי לא הייתי עושה כזה דבר. אבל נחזור רגע לעניין. אז עכשיו יש פה דבר כזה. סיבה ראשונה שזה סקילה, בגלל שזה העונש הכי חמור, להראות לך שבעיני השם
חילול שבת זה אפילו יותר גרוע מלרצוח. ולכן הוא נתן עונש יותר חמור, כדי שתלמד על גודל העבירה. עוד היא ביני וביניכם, אתה מפר את העוד, אתה יורק לי בפרצוף, יש על זה עונש כבד מאוד. טוב, ומה הסיבה השנייה? מה מייחד את צורת המוות הזאת בסקילה? מה מייחד את זה? מה גורם לאדם למות בסקילה? זורקים אותו מהר, הוא נופל למטה, ב-99% מהמקרים הוא כבר מת. איך שהוא פגע ברצפה, מת. אם לא, אז הם זורקים את האבנים. אבל לפני זה הוא כבר מת בנפילה. מה גרם שימות? איזה חוק בבריאה? חוק הגרביטציה, כוח המשיכה. כוח המשיכה גרם שהאדם הזה מת. כוח המשיכה זה אחד מחוקי הטבע. מה בדרך כלל גורם לחילוני להיות מחלל שבת? אני לא מדבר אחד שלא יודע כלום בחיים שלו, שמע ששבת זה יום קדוש, נולד בסיביר או בקיבוץ. אלה, זה סיפור אחר, זה ייתכן שהם תינוקות שנשבו. אני מדבר אחד חילוני מסורתי רגיל, החברים שלו שכנים בבניין, יש בית כנסת בשכונה, יש דתיים בבניין, סבתא שלו הייתה דתייה, דוד שלו חזר בתשובה, אמא שלו מדליקה נרות, הוא ראה ביוטיוב איזה 20-30 דרשות כבר של רבנים על דת, הוא כבר מבין, יש שבת, יש דין, יש דיין, ממשיך לנסוע במכונית בשבת. מה גרם לבן אדם הזה לכפור בקדוש ברוך הוא ולעשות נגדו חילולי שבת? תאוות החומר. הוא מאוהב בעולם הזה, מאוהב בכסף, מאוהב בחוף הים, מאוהב בבחורה שלו, מאוהב במכונית שלו, מאוהב בגוף שלו, לא רוצה להתאמץ, ללכת ברגל, להזיע, מאוהב בכל מה שהעולם הזה מציע. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה מכרת אותי בשביל תאוות העולם הזה, העולם הזה יוציא אותך להורג, מידה כנגד מידה. העולם הזה שאתה כל כך מאוהב בו, הוא זה שימשוך אותך אליו, וזה מה שיהיה. לכן זה הסוד פה, שזה דווקא צריך להיות סקילה. בדרך אחרת זה לא היה. הבנתם? אז עכשיו נחזור לעניין. באמת, אז לסיכום, יש איזה משהו שלא ענינו עדיין? כן, שאלנו שאלה טובה, שאלנו שאלה טובה. איך באמת אפשר לבצע באנשים שנפטרו מן העולם מחללי שבת? נפטרו מן העולם, ועכשיו צריכים לתת להם עוד סקילה בשמיים על כל פעם שחיללו שבת. איך? עושה בגלגול. גלגול בדרך כלל זה על דברים אחרים, על תיקון המידות, על גזל. אם האדם הזה היה הכל בסדר, אבל רק מחלל שבת, איך ייתנו לו עונש סקילה? איך? התשובה, חלמתם פעם באמצע החלום שאתם נופלים מבניין, או שאתם נשרפים, או שאתם עוברים עינויי מוות, או שחס וחלילה נפלת ואתה עכשיו מרגיש את עצמך נופל איזה 100 קומות, ופתאום מתרסק על הרצפה? בחלום זה 100% אמיתי. אתה מרגיש את גודל הכאב, כל הגוף מתפרק, הראש נשבר, בדיוק כמו במציאות. ואם אתה נשרף בחלום ואתה צורח, אשתך מהירה אותך, משה, מה קרה? איזה מזל שזה חלום, כולך מזיע, יש אנשים מחילה מכבודכם, עושים צרכים אפילו מרוב לחץ בזמן השינה. מרוב הלחץ של החלום הנורא. למה? גם אפשר לקבל אפילו התקף לב, עד כדי כך. והדופק הולך ל-200 במקום 60 בדקה, ומה כל זה? זה אמיתי לחלוטין. אף על פי שעכשיו הגוף שלך שוכב במיטה, הנשמה שלך נמצאת במקום והיא מקבלת עונש שריפה עכשיו. והיא מקבלת עונש סקילה. ליפול מבניין זה עונש סקילה. להתרסק עם מטוס וליפול לתוך הים, גם כן 4 מיטות בדין. אפילו שאתה מתעורר ואתה רואה שזה היה חלום, קיבלת הרגע בחלום עונש סקילה. וקיבלת והרגשת את הכאב שלו. ככה זה בדיוק בעולם הבא. לא צריך גוף. הנשמה עוברת סימולציה. כמו בגני התערוכה, יש שם קיר 180 מעלות, מראים לך שאתה ברכבת הרים, ואתה עולה, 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 וכולם צורכים, וכולם ככה זזים, מה אתה זז? אתה עומד על הרצפה. אין פה באמת רכבת. אומרים לך שם מי שיש לו לב חלש, שלא ייכנס, הוא עלול לקבל את כיף לב. למה? הוא עומד, אתם ראיתם פעם מישהו עומד, עומד עכשיו ככה ומסתכל על הקיר, ומקבל את כיף לב? לא. מה גרם לה את כיף לב? המוח שלו הבין שהוא עכשיו ברכבת הרים והוא עומד ליפול עכשיו מהקומות.
כולם מתחילים לצרוח, אני בכלל לא היה לי אומץ לפתוח את העיניים כשהייתי הולך בתור ילד. כולם היו ככה צורחים, ואני הייתי רק מסתכל על האנשים. איך הם צורחים וקופצים ומשתוללים, אחד מחזיק את השני, ואיזה צריכות. והמציאות, כולם עומדים במקום. והסבל אמיתי, פחד, דפיקות לב, אנשים מזיעים, אנשים במתח. ממה זה בא? כי הם עברו סימולציה אמיתית של, של רכבת הרים. בדיוק ככה זה. רק הקדוש ברוך הוא מחליט בחלום כמה שנים של איסורים תקבל. החלום הכי ארוך זה 9 שניות. זה, אדם הלך נרדם, אשתו מיירה אותו, וואו, אל תשאלי, זה חלום היה לי. כמה החלום, המדענים מדדו, גלי מוח. 9 שניות. איך 6 חודשים של איסורים, מכות, בעיטות, אגרופים, נפילות, 6 חודשים היית במעשה, מרביצים לך כל יום, מרעיבים אותך, אתה בוכה, צורח, צועק, מתעללים בך נפשית, פתאום אתה מתעורר, המדען אומר לך, תדע לך, כל 6 חודשים של אגרופים ובעיטות שקיבלת כל יום מהבוקר עד הלילה, זה באמת בעולם הזה לקח 9 שניות. אז אתה מיד שואל, איך נכנס 6 חודשים של איסורים ב9 שניות? תשובה, בעולם העליון הזמן הוא לא אמיתי כמו פה. פה הזמן הוא אמיתי, זה גם לא נכון, כי גם פה הזמן זה אשליה. אבל פה הזמן נראה אמיתי בהתאם לחוקי החומר. מקום שיש חומר יש זמן, כמו שאמר אלברט איינשטיין, וקיבל שם עולמי. מה? יפה מאוד, והרמב"ן הקדים, הרמב"ן הקדים אותו 700 שנה קודם. כשהרמב"ן הסביר את פירוש המילה בראשית, הוא אמר בראשית בריאת הזמן. מה זה בראשית? בהתחלה. איך שנברא החומר, השעון התחיל לתקתק. בריאת הזמן. ובעולם הזה, 24 שעות, 7 ימים בשבוע, 30 יום בחודש, 365 ימים בשנה, זה זמן אמיתי, ידוע מראש, כי חייבים את הזמן הזה לקיום המצוות. אתה צריך לדעת סוף זמן קריאת שמע, זמן מנחה, זמן לילה, ברית מילה, כל הדברים האלה, יום כיפור, פסח, חמץ, זה הכל תלוי בזמן. לכן הקדוש ברוך הוא עשה זמן אחיד לכל האנשים, בגלל שכולנו צריכים לשמור פה מצוות. ולכן השעונים תמיד מראים את הזמן, ואף פעם כדור הארץ לא מזייף במהירות שלו, והשמש היא תמיד במקום, והירח והכוכבים. למה? חייבים את זה. בלי זה אין תורה. בלי זה אין יהדות. פה הזמן הוא קריטי לקיום המצוות. אבל בעולם העליון אין שמירת מצוות. ואין מציאות של זמן אמיתי. הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה שלך ומעביר אותה עכשיו חוויה נוראית. 1,000 שנה ייסורי מוות. זורקים אותך, אתה מתפוצץ, מתפרק. אוספים לך חזרה את כל האיברים, עוד פעם סקילה, עוד פעם סקילה, 100,000 פעם, על כל חילול שבת, סקילה מחדש. בגמרא כתוב שיושקה, שמעתם עליו? יושקה. יושקה, בלעם ואונקולוס, וטיטוס, סליחה, טיטוס, בלעם ויושקה, היה גוי. בשם אונקולוס, יש אותו בכל החומשים, אחד מגדולי המפרשים, הוא התגייר. ולפני שהוא התגייר, הוא קרא לדוד שלו טיטוס, שהחריב את ירושלים, את בית המקדש, אמר לו, מי חשוב בשמיים? אמר לו, היהודים. אמר לו, להתגייר? אמר לו, לא תצליח, זה קשה להיות יהודי. תילחם בהם, לפחות תהיה מלך כמוני. למה? הקדוש ברוך הוא לא נותן אותם ביד של איש שהוא כלומניק. אם תילחם בהם, לפחות תהיה מלך. שאל את בלעם מי חשוב בשמיים, אמר לו היהודים, להתגייר, אמר לו לא, לא תצליח, קשה. הוא אומר גם כן, תלחם בהם, אותו דבר אמר לו. שאל את יושקה, שני אלה היו גויים, יושקה היה יהודי ומת כיהודי. אמר לו יושקה, כן, תגיד מי חשוב בשמיים, אומר לו עם ישראל. אומר להתגייר, אומר לו כן, תתגייר, דרוש בשלומם, זו האמת. אז אני אומר, תראה את ההבדל בין רשעים גויים לרשעים יהודים. אלה כבר בתוך הגיהנום בלעם דנים אותו בשכבת זרע רותחת על זה שקיים יחסים עם האתון שלו, שזה נגד 7 מצוות בני נוח, גם לגויים אסור לשכב עם בהמות, זה עונש מוות לגויים. כל פעם שבלעם חי עם החמור שלו, קיבל על זה עכשיו
עונש חמור מידה כנגד מידה, דנים אותו בשכבת זרה מותחת, ככה הגמרא אומרת. וזה פיתוס, שרופים אותו כל יום, מפזרים את האפר שלו על שבעה ימים, הים הזה, הים הזה, הים הזה, אוספים בחזרה את כל האפר, חזרה לגופה, עוד פעם שורפים אותו, עוד פעם מפזרים, עוד פעם שורפים אותו, כל יום ככה. אבל הגוף שלו מרגיש כלום. מרגיש 100% כמו שאתה מרגיש בחלום שאתה נשרף, וזה 100% אמיתי, ואתה צורח ומשתולל ומהירים אותך, קום, קום! מה קרה? ואתה בוכה וכולך רועד. ככה הוא מרגיש, הוא מרגיש בדיוק כמו להישרף פה בבניין, בתוך מדורה, בדיוק אותו כאב. לא צריך את הגוף. דרך אגב, כל הכאבים של הגוף זה לא מהגוף בכלל. כל הכאבים שיש לאדם בגוף, אני אתן לך דוגמה. אדם עבר לו עלינו תאונת דרכים קטלני, מת במקום. מפורק הגוף שלו. הנשמה מיד יצאה מהגוף, הנשמה לא מרגישה שום כאב פיזי. היא בשלווה, תראה לה את הסרט שלי, חיים אחר המוות. אנשים שעברו את זה וחזרו לחיים. כל עוד הנשמה הייתה בחוץ, אין שום כאב על הגוף. הגוף מפורק. יש איזה אחד, שרון נחשוני, הלסת שלו עפה 100 מטר. הביאו את הלסת שלו לבית חולים פה בישראל בתוך סיר מטבח. וחיברו לו עם ברגים את הלסת, ואת הברכיים יצאו לו הברכיים, הכתפיים יצאו לו. כל הגוף שלו מפורק בחתיכות. בזמן שהוא היה מת, הנשמה שלו הייתה מעל הגוף להרבה הרבה זמן, ונתנו לו בשמיים שתי אפשרויות, אמרו לו, מה אתה מעדיף? לחזור לגוף השבור הזה שאתה רואה, אבל זה יהיה 6 חודשים של ייסורי גיהנום, כאבים קשים, או לחזור בחזרה בגלגול כתינוק, ולהתחיל הכל מההתחלה. והוא בחר לחזור לגוף. ואיך שהוא התעורר, התחילו הכאבים, התחיל לצעוק, להשתולל. אבל בזמן שהנשמה הייתה מחוץ לגוף, הגוף מפורק, אין שום כאבים. כל ההוויה הזאת של כאבים זה הכל בנשמה, זה הכל הדמיה. ככה כשמח הוא עשה. הוא חיבר את הנשמה למוח, והמוח מחובר למערכת העצבים, וגם למטרי הקול, והנשמה מוציאה וחותכת אותיות, ולפי מטרי הקול, לכל בן אדם יש קול אחר. אחד יש לו קול בס, אחד יש לו קול דק, לנשים יש מטרי קול שונים, זה מוציא קול אחר כדי להבדיל בין איש לאישה. כל הדברים האלה זה שילוב של הנשמה והגוף. אבל באמת, שים לב דבר מעניין מאוד. יש עכשיו אישה עם מטרי קול של אישה. עדינים יותר, יש לה צוואר יותר עדין, הקול שלה פחות חזק מאשר של גבר. עכשיו אישה כזאת, אפשר שהיא תדבר בקול של גבר? 100%. אם מאפנטים אותה, זה נקרא רגרסיה. מעבירים אותה עכשיו 50 שנה אחורה, נגיד שהיא בת 30, ואני עכשיו מאפנט אותה, ואני מעביר אותה עכשיו 50 שנה אחורה בזמן, לשנת 1970, עוד לפני שהיא נולדה, ואני עכשיו מדבר איתה, היא בכלל בהיפנוזה. היא לא בהכרה, הראש שלה ככה למטה, ואני מדבר ישר לתוך התת מודע שלה, לתוך הנשמה. אני לא מתקשר איתה במודע, היא בכלל ישנה עכשיו. אני מדבר ישר לנשמה, עקפתי את המוח, עקפתי את הגוף, עקפתי את הפיזי. אני מדבר ישירות לנשמה שלה עכשיו. בזמן שהיא בהרפאיה, הנשמה מתנתקת מהשליטה של הגוף, ואפשר לדבר ישירות עם הנשמה. עכשיו אני מדבר עם הנשמה על כל הגלגולים שלה. מה היה לפני 100 שנה, 1,000 שנה? אני יכול לבחור תאריכים, להגיד לה איפה את? ופתאום היא מדברת בקול של גבר. מאותו פרצוף של אישה יוצא מהגרון של הקול של גבר. וגם בשפה שהיא לא מכירה. נגיד שעכשיו היא יודעת רק עברית, פתאום היא מתחילה לדבר צרפתית. איפה את? בפריז. איך קוראים לך? ג'נט. מה את עושה? אני עובדת בספרייה, בפריז. איך קוראים לבעלך? מוריס כהן. כמה ילדים יש לך? 3 ילדים. מתי? לפני שהיא נולדה. עכשיו אתה מחזיר אותה להכרה, מראה לה את הוידאו, היא רואה את עצמה מדברת. או שהיא מדברת בקול של גבר, ואז היא יודעת שבגלגול שעבר היא הייתה גבר. וגם אנחנו, אם יעשו לנו היפנוזה, ויחזירו אותנו רגרסיה בזמן, אנחנו נוכל לגלות על עצמנו הרבה דברים, למשל, פתאום תדע שאולי בגלגול שעבר היית כהן. יכול להיות גם מאוד שפתאום יתברר לך שהיית איזה גם צדיק גדול, או חס וחלילה איזה רשע מפורסם מהספרים. תאר לך שעכשיו אתה עושים לך היפנוזה, ופתאום בתוך כדי היפנוזה מתברר לך שאתה הרצל. וואי, דווקא זה הייתי.
אתה לפחות מבין עכשיו למה אתה עובר את כל התיקונים האלה, כן? גלגולים לא סותר גן עדן גיהנום, זה סוג אחר של תיקון. לפעמים אין גלגולים, הולכים לגיהנום, מתנקים והולכים לגן עדן, זה. לפעמים בגלגולים יש רק חלק מהנשמה שחוזר, לא כולם. חלק מהנשמה הולך לגן עדן והחלק השני חוזר בגלגול. זה דברים עמוקים, אין לנו בזה הרבה הבנה, אתה מבין הרי, כן? כל דרשה שאני אתן לך על גלגולים וקבלה עדיין לא נדע אחוז מכל החוכמה הזאת. זה לא סתם שמח הוא יחדי את זה. דרך אגב, אנשים שרוצים ללכת ולעשות היפנוזה, זה לא ממש מומלץ. למה? נגיד שאתה רווק בן 40, ואתה יצאת כבר ל-200 שידוכים ואף אחד לא הצליח. אבל עדיין יש לך תקווה. אתה אומר, שמע, אני בכל זאת בחור נאה, יש לי גם כסף, אני חכם, לא חסר לי כלום. עד עכשיו היה לי איש מזל. כנראה שעדיין הקב"ה לא מצא לי את האישה המתאימה. אבל יש לך עדיין תקוות, מחר השלחנית מתקשרת, אתה מתגנדר והולך לשידור. אם עכשיו תלך למאפנט, הוא יעביר אותך לגלגול שעבר, ופתאום יתברר שהיה לך 4 נשים, ופיצצת אותם במכות. אחת-אחת, מהבוקר עד הלילה. היית קריזיונר, איך אומרים, מתאמן עליהם שק חבטות. ועכשיו פתאום הבנת שהקב"ה גלגל אותך לעולם למות רווק, בגיל 80. 80 שנה לסבול לבד, כי לא מגיע לך אישה, כי אתה לא מעריך. דרך אגב, יש לזה ראייה בתנ"ך. מי היה נדב? בן של אהרון הכהן, נכון? נדב ואביהו, הם מתו בפרשה שעברה, נכון? עכשיו אמרנו, פרשה אחרי מות, כן? אז עכשיו, אחרי מות בני אהרון, נדב ואביהו. נדב חזר בגלגול של מי? שמשון. שמשון, מה העונש שלו היה? הלך עם גויה. למה? התערב בגויה, גויה קברה אותו, בגדה בו, גילתה את הסודות שלו לפלישתים, עברו את עיניו, חתכו את שערותיו, הוא היה נזיר, כוחו בשערותיו, ובסוף הוא הרג את עצמו עם 3,000 פלישתים בעזה, וזה היה הסוף שלו. ויש בין החכמים שאומרים שהוא איבד גם את העולם הבא שלו. וזה מה שפירוש הביטוי, תמות נפשי עם פלישתים. איפה שהפלישתים הולכים, גם אני הולך. אני מקווה מאוד שזה לא הפירוש הנכון, שבאמת מיטתו זה היה חפרתו, אבל זה מה שאומרים המפרשים. טוב, אבל למה שמשון התגלגל, הרי הוא היה קדוש מבטן. אמא שלו, צלפונית, הייתה נשואה למנוח. אבא שלו מנוח היה בן אדם טוב, אבל היה עם הארץ, לא היה תלמיד חכם. ככה הגמרא מסבירה. ולא היה להם ילדים, ופתאום בא ובישרו להם משמיים, שיהיה להם ילד, בא איש האלוקים, כמו שאמר, הייתי איש האלוקים וכו', ובאמת מבטן הוא כבר היה מוקדש לקדוש ברוך הוא. זה נדיר, שילד יהיה קדוש מבטן, כבר זה נזיר מגיל כזה. ואז הוא לא חתך את שערותיו, וגדל לו שערות, והיה לו כוחות, והוא היה נביא, והוא היה משבט דן. אז כתוב, שמשון בדן. מה זה בדן? שמשון מדן. משבט דן, מה זה בדן? אומר הארי הקדוש, הוא המומחה מספר אחד בהיסטוריה לגלגולים, הוא אומר שבדם זה אותיות נדב. למה נדב התגלגל חזרה בשמשון והיה צריך למות כזה מוות בגלל אישה גויה? כי בגלגול הקודם שלו הוא אמר לאביהו, אין כאן אף יהודיה שראויה לנו. אנחנו ממשפחת הכהונה ומשפחת המלוכה. דוד שלנו משה הוא המלך והנביא הכי גדול, ואבא שלנו אהרון הוא הכהן הגדול, ואנחנו נעים מאוד, הם היו מאוד יפים, הם היה להם מראה מאוד יפה. אין כאן אישה לרמה שלנו, לא רוצה לשמוע ממכם על שילוחים, ככה הם אמרו, באמת הוא רווקים. למה? אולי יוהרה, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל זה מה שהיה. התגלגל מידה כנגד מידה, אתה לא רוצה אישה יהודיה, היא לא מספיק יפה בשבילך. היא לא מספיק מיוחסת בשבילך, בוא תראה מה תקבל במקום. הבנת? אז אתה רואה שתכלית הגלגולים זה מידה כנגד מידה. אתם יודעים, אני דיברתי הרבה בשנים האחרונות על גלגולים, ואז קמו עליי כל השונאי דעת, כל הרמאים למיניהם, בתקשורת, תמיד אוהבים לסלף את דבריי, הרי זה בדוק, זה לא רק אותי, זה כל דרשן שמפריע להם, אז הם מסלפים את דבריו כדי שיהיה בומבסטי, שיהיה כותרות. אז עכשיו, היום קיבלתי איזה אימייל מאיזה עיתון כאן,
כתב או כתבת, רותם, אני לא יודע רותם איזה בחור או בחורה, אני כבר לא מכיר פה את השמות. היום כבר קשה לדעת מי איש, מי אישה פה. בקיצור, אז הוא או היא שלחו לי אימייל, מה דעתך על זה שרוצים לבטל לך דרשה בצפון? זה מהעירייה, אז התקשרו לעירייה, איך אתם נותנים לו לדבר? שאלתי באימייל, לא ידעתי מזה, מה הטענה נגדי? על זה שדיברת על האוטיסטים ועל חיילי צה"ל. אז מיד הבנתי במה מדובר. מה הרי אני אמרתי על האוטיסטים? 500 פעם לפחות בדרשות עד היום. לא 100-200, 500 פעם. אמרתי בפורש שהם הנשמות הכי גבוהות שיש. נשאר להם קצת מאוד לתקן. הכל הם עשו, הם במדרגות גבוהות מאוד, גדולי ישראל היו עומדים לפניהם. רק נשאר להם דבר אחד לתקן. ובדרך כלל מה זה? עניינים של לשון הרע. לכן הקדוש ברוך הוא מגלגל אותם עם בעיות של דיבור ובעיות של שמיעה. אם שני האיברים האלה נפגעים, שמיעה ודיבור, משמע בגלגול שעבר, הרי אתה נולד אוטיסט, זה לא בחירה. נולדת ככה מגיל אפס. זה לא שעכשיו עשית איזה תאונה ונהיית ככה, זה כבר סיפור אחר. אם נולדת ככה לעולם, עוד לא הספקת בעולם הזה לעשות שום עוון. אין איסורים בלא עוון, הגמרא אומרת. לא אני, הגמרא. אין מציאות שקיבלת עכשיו איסורים שהם לא מגיעים לך. ואם אתה מחפש בעולם הזה ולא מצאת מה מגיע לך, תבנתי, ברגיגות שעבר עשית משהו ועכשיו נולדת עם איזה פגם מסוים לחפר על מה שעשית בגלגול שעבר. זה לא אומר שאתה רשע, יכול להיות שאתה צדיק גדול, אבל פגם אחד ודאי יש לך. ולכן גם הם לא חיים חיים ארוכים, הם נפטרים צעירים רובם. הם חיים תקופה קצרה, נפטרים ונגמר הסיפור. עכשיו, כיוון שהם פגועים או בלשון, או באוזניים, או בשניהם, אז משמע שהעבירות שהם עשו קשורים לפה ולאוזניים, או ששמעו דברים שאסור לפי התורה, או שדיברו, או ששניהם. משמיים הקדוש ברוך הוא עזר לי, ואיזה מישהו שלח לי וידאו של ילד אוטיסט פה בארץ, שנולד יחד עם אחות תאומה פה בישראל. התאומה היא נורמלית לחלוטין, והילד הזה לא יודע מה קרה, לא הגיע לו חמצן למוח בלידה, לא יודעים בדיוק מה קרה, נולד אוטיסט. עכשיו, הוא אוטיסט והיא 100% נורמלי, אין לה שום בעיה, והם התאומים, לא זהים, בחור ובחורה, נולדו ביחד באותה לידה. הביאו את הבחורה הזאת לדבר באחד הכנסים פה של החזרה בתשובה בארץ, והיא סיפרה מה החזיר אותה בתשובה. מי החזיר אותה בתשובה? האח האוטיסט של התאום. איך אוטיסט יכול להחזיר בן אדם בתשובה? הרי הוא לא יכול לדבר בקושי. לא יכול לדבר. הביאו מישהו לתקשר איתו במחשב, וצילמו את התקשור למזלנו. צילמו את זה בווידאו. שואל אותו על תקשר. למה באת ככה לעולם? אומר לו, עשיתי דברים בחיים שעברו, שעשו היה לעשות. שואל אותו על תקשר, איזה דברים עשית? אומר, דיברתי דברים שעשו היה לי לדבר. והקדוש ברוך הוא מאוד כעס עליי. שואל אותו על תקשר, איזה דברים דיברת שעשו היה לדבר? אומר לו, דיברתי לשון הרע על אנשים אחרים. מפורש, חד וחלק, אומר לו, ועכשיו מה, אתה באת ככה לעולם בתור אוטיסט? אומר, כן, זה התיקון שלי. זה התיקון שלי. מידה כנגד מידה. פגמת בפה ובאוזניים בגלגול שעבר, חזרת לתקן על ידי אותם איברים. זה לא מוריד מערכך, זה לא אומר שאתה רשע, זה לא אומר שאתה כלום. זה אומר שאתה צדיק. שנשאר לו קצת לתקן, הביאו אותך ל-10, 20, 30 שנה פה, שזה כלום, אתה מתקן ואתה הולך לגן עדן. הלוואי עלינו. אני הייתי חותם. אם הם אומרים לי, תחתום 30 שנה אוטיסט, ואתה הולך ומפתח אחרי זה לגן עדן, הייתי מוכן. אף על פי שהם עוברים הרבה איסורים, אין להם מנוחת הנפש, אבל זה כבר מדרגה לפני הסוף. אני בעצמי הלכתי לדבר עם אוטיסט בברוקלין, בן של רב, לפני הרבה שנים, קרוב ל-20 שנה. ואני אמרתי, הוא אמר לי, אני עובר 1,000 עינויים בדקה. ואני אמרתי לו, אני מרגיש רע מאוד בשבילך. והוא אמר לי, אל תרגיש רע בשבילי. תרגיש רע בשבילכם. מצבי הרבה יותר טוב ממכם.
אני כבר קרוב מאוד לתיקון הסופי שלי, ולכן יש עוד הרבה מה לתקן. זאת אומרת, הסתכלות הפוכה לגמרי. אז כמובן שאני מעולם, מעולם, מעולם לא אמרתי מילת גנאי אחד שקטנה של הקטנות על הצדיקים האלה שנקראים אוטיסטים. אבל הרשעים הארורים שיש פה בתקשורת חיפשו סקופ, הלבישו, מבזה את האוטיסטים, טיפשים, מטופשים, עפר לפיהם. עכשיו על החיילים. מה עכשיו המציאו לי על החיילים? עוד פעם שאל אותי בניו יורק איזה בחור אחד בדרשה שאלה. אמר לי, כבוד הרב, חייל שמת בהגנה על המולדת, הולך ישר לגן עדן, נכון? אמרתי לו, לא. אמרתי לו, הוא מקבל על זה זכות גדולה מאוד בשמיים, והקדוש ברוך הוא יקל עליו מאוד מאוד, כי בכל זאת הוא מסר נפש, אבל זה לא מובטח שהוא הולך ישר לגן עדן. אומר לי, למה? אבל הוא מת על קידוש השם. מי שמת על קידוש השם בעולם הבא עובר במדרגה הכי גבוהה, נכון? גם כתוב בספרים. אמרתי לו, כן. מי שמת על קידוש השם, כן. מה פירוש למות על קידוש השם? אחת לתמיד נבין שלא נטעה ולא נחיה בדמיונות. מה פירוש למות על קידוש השם? בואו אני אסביר לכם. עכשיו נכנס לפה איזה נוצרי עם אקדח. מביא לנו פסל של יושקה. שם לנו פה את הפסל, תופס אותי, שם לי אקדח בראש. אומר לי, תשתחווה לפסל הזה ותגיד שזה האלוהים. אם לא, אני הורג אותך. מותר לי להשתחוות או לא? לא. פיקוח נפש לא דוחה עבודה זרה. חייבים למות. אני צריך להגיד שמה ישראל ולמות. עכשיו, יש לי דרך להינצא. אני אעשה ככה, ובלב שלי אני אגיד עפר לפסל הארור הזה. אין עוד מלבדו. אני אחשוב על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, אתה יודע שאני דתי, אני שומר מצוות, אני לא רוצה עכשיו למות בגיל צעיר. תן לי רגע להתכופף שנייה, שיעזוב אותי המוצח הזה, ואני אעשה תשובה ותיתן לי לחיות, אסור. חייב למות. יכולתי לברוח, יכולתי להשתחוות ולהינצל, והיה נותן לי ללכת, ובחרתי למות, זה נקרא מת על קידוש השם. אפשרות אחרת, חייל, יכל לברוח, סליחה, לא יכול היה לברוח, תפס אותו מישהו עם אקדח, הרג אותו, הוא לא הצליח לזוז, הפתיע אותו, ירה בו, זה לא הייתה בחירה שלו, הרגו אותו בגלל שהוא חייל, יקבל על זה שכר גדול, הוא יקבל על זה שכר הזה שהוא היה חייל, זה יקל עליו בדין, אבל הוא לא בחר למות, הרגו אותו בעל כורחו. אבל אם אומרים לחייל, תגיד לנו עכשיו שאנחנו הפלסטינאים צורקים, תקליט פה וידאו, תגיד שאתם הכובשים ואנחנו הצדיקים, והנה קח אפילו $1,000 ולך תחזור למשפחה. והוא אומר, לא, אני לא אבגוד בעם שלי, אני אמות על קידוש השם. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, והרגו אותו, כי הוא לא רצה לגלות סודות, או כל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, היה לו דרך לברוח, אבל הוא מסר את נפשו למען עם ישראל, ולמען הקדוש ברוך הוא, זה נקרא מת על קידוש השם. כל בן אדם אחר שהרגו אותו בגלל שהוא יהודי, או בגלל שהוא חייל, זה אומנם נקרא שהוא מת על ידי המלכות או על ידי הגויים, וזה יעזור לו מאוד בדין, אין על זה ספק, אבל להגיד שהוא הלך ישר לגן עדן זה לא מדויק. ומה הראיה? פה במקום המדינה הרי מתו אלפים של חיילים עד היום, קרוב ל-24,000 חיילים. יש עשרות מקרים של סיאנסים שהביאו חיילים בסיאנס. אני במו עיניי ראיתי אפילו אחד מהם. עשו סיאנסים וקראו לנשמות של חיילים, ואמרו לחיילים האלה, איפה אתם נמצאים? והם אמרו, לא טוב לנו, תעשו בשבילנו דברים, קדיש, תקנו לנו את הנשמה. ובאחד הסיאנסים אני בעצמי ראיתי שאחד שאל אותו, איזה דתי שהיה שם, יושב בצד, אומר לו, אבל אומרים שמי שמת בתור חייל הולך ישר לגן עדן. אומר לו, זה נכון בתנאי שלא חיללת שבת. אם היית מחלל שבת, יצאת מכלל ישראל, ואין לך על זה כל כך הרבה שכר כמו אחד ששומר שבת. בגלל שחיללתי שבת, אני לא בגן עדן. וזה לא חייל אחד ולא שניים, זה עשרות. כולם אמרו שלא טוב להם.
עכשיו מה אתם חושבים? אני רוצה שיהיה לחיילים טוב, או שאני חס חלילה רוצה שיהיה להם רע? ועדיין שאני רוצה שיהיה להם טוב. כמה עשרות פעמים אמרתי, צריכים להכיר להם טובה, ומי שמבזה חייל הוא רשע גמור, זה לא משנה איזה חרדי הוא. יש פה בטוח עדים ששמעו אותי אומר את זה עשרות פעמים בדרשות. וגם דיברתי על זה ביום הזיכרון, וגם בימי העצמאות. אלא הרשעים האלה, שיטתם לקחת משהו, לחתוך, לסדר את זה איך שזה ייראה רע מאוד, ולשים כותרת. בואו תשמעו מה הרב יוסף מזרחי אמר על החיילים. הטענה, כל החיילים הולכים לגיהנום. בטח שאנשים יתעצבנו. בטח שאיזה שוטה בעירייה שיקבל כזה אימייל, מיד ילחץ. מה, ישימו עליי כתבה בעיתון? ככה עובדים הרשעים, ככה עובדים השמאלנים, ככה עובדים הערב רב, ועל זה הם הולכים לשלם בעולם הבא. אל קץ לעונש שהם הולכים לקבל. ואנחנו נמשיך לגדול, ונמשיך לעזור לאנשים לחזור בתשובה, עד כמה שהמצב יאפשר. בידינו רבותיי, אנחנו אין לנו חיוב להציל, אני אין לי חיוב להחזיר יהודי בתשובה. בכלל, יש לי חיוב לעשות את כל שביכולתי להחזיר יהודי בתשובה. אם אני אצליח או לא, זה לא בידי, זה כתוב מפורש. כתוב בפרקי אבות, ואתם העוסקים עם הציבור לשם שמיים, מעלה אני עליכם כאילו עשיתם, אף על פי שזכות אבותם עומדת בידם. אף על פי שזכות אבותם עומדת בידם. זאת אומרת, למה אנשים חוזרים בתשובה? סבתא שלך, סבא שלך, בפרס, בבוכרה, במרוקו, בתימן, בפולין, לא יודע איפה. הם בוכים עליך יום יום, מתחננים לקדוש ברוך הוא, תאיר את עיני הנכדים והצאצאים שלי. אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך נשמע. מתחננים לקדוש ברוך הוא על זה יום יום. בעולם האמת, שם כל בן אדם מבין כמה חמורים מעשיהם של בניו ונכדיו. לכן הוא מתחנן לקדוש ברוך הוא, אני מבקש, מבקש, תן לבן או לנכד שלי צ'אנס לפגוש את הרב הזה והזה. תן לו לדבר עם הרב הזה והזה. תן לו ספר, שיזכה, תן לו דיסק, שיזכה לשמוע את האמת, תורה ומדע, תכלית החיים. לא לכולם יש זכות. הכל זה חשבונות שמיים. אם יש לו זכות לשמוע את האמת, הוא מגיע לדרשה פה באשקלון. ואז הוא יושב שעתיים שומע, עושה חשבון נפש, אומר בואי נה, יש דברים שלא ידעתי באמת. מספיק שלא ידעת על הגלגולים. מספיק שאתה מדבר עכשיו כל יום לשון הרע בשיטה, ושמעת עכשיו את הוידאו הזה ששמתי אותו 20 פעמים בדף פייסבוק שלי. למען יראו ויראו, שלא יגידו שחלילה אני ממציא דברים. אני מעולם לא מזייף באחוז אפילו. כל מה שאני אומר זה 100% בדוק. אמת לאמיתה, אין חוכמות. אם זה לא בדוק, אני לא אומר את זה. ואם אני לא בטוח, אני אומר מפורש, אני לא בטוח, צריך לבדוק, ככה שמעתי. אבל אם אני בא ואומר לך, יש גלגולים, זה מוכח מדעית. ואם אני אומר לך שבאת לעולם הזה עם איזה דפקט בלידה, או פגוע מוח, או כל מיני דברים כאלה, זה ודאי ובוודאי הדברים של חיים קודמים. עוד פעם, זה לא מוריד מערך אחד. וגם חייל שנהרג על הגנת המולדת, זה מועיל לו מאוד. כי החייל היה עסוק במצווה. אבל חייל שמגדף את הקדוש ברוך הוא, וצוחק על הרבנים, ומחלל שבת, ואוכל ביום כיפור, ואוכל חמץ בפסח, ואונס בחורות, שם להם שם אונס בדיסקוטק ואונס אותם, ויושב שקמיס בקריה, והלך עם מדים בתל אביב, ואחמד דקר אותו. חייל כזה הולך לגן עדן, יד הבבא סאלי והרמב״ם? ודאי שלא. ומי שאומר את זה הוא מוליך את הציבור שולל. להפך, אנשים אבסורדים, הבן שלי בגן עדן, אין מה לעשות לו קדיש. צריך קדיש, וצריך משניות, וצריך ללמוד לעילוי נשמתו, וצריך להתפלל עליו. למה? נכון שזה עזר לו המוות, אבל עדיין הוא חילל שבת, ואכל חמץ, ועשה כל מיני עבירות חמורות מאוד, ואין בשמיים ויתור על אף עבירה. בגמרא כתוב, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן,
יוותרו מאב, יעשו ממנו חתיכות של סטייקים. הבנתם רבותיי? נחזור עכשיו. תשובה יש בכוחה לכפר על הכל, יש רק עבירה אחת שהתשובה עדיין לא מכפרת בחיים, אלא אך ורק ביום המוות, וזה חילול השם. מי שעושה חילול השם, למשל תפסו אותו גונב בפומבי, או פוגע באנשים ברחובות, מקלל, מגדף, עושה עברות עם איזה בחורה באמצע הרחוב, תפסו אותו, שמו אותו בטלוויזיה, יש לו בניין והוא מענה את הדיירים שלו והכניסו אותו עכשיו בטלוויזיה וכולם רואים שיש לו כיפה וזקן ותראה מה הוא עושה. זה נקרא חילול השם. חילול השם, גם אם אדם מתחרט והפסיק והוא מבקש מחילה ובוכה ונתן צדקה ופיצת הנפגעים, הכל טוב ויפה. רואים שהוא באמת הפסיק עם הרע. לא מתחפר לו. אפילו עברו 50 ימי כיפור. לא מתחפר לו. ביום שהוא ימות, אם התשובה היא מלאה, אז מתחפר. זאת אומרת, כל החיים שלו הוא נשאר בגדר עבירה של חילול השם, עומדת ותלויה בתקיעה שלו בשמיים, והיא לא נמחקה עדיין לגמרי. נכון? יש בחורה שכבר חזר בתשובה והפסיק, והוא מתחרט, הכל טוב ויפה. והקדוש ברוך הוא מתנהג איתו בעתיד. אבל החילול השם עדיין נשאר. טוב, נתקדם הלאה רבותיי. אתמול בפרשה ראינו שכתוב וידבר השם אל משה אחרי מות בני אהרון. שואלים החכמים, הרי אין מילה מיותרת בתורה. התורה לא מביאה סתם מילים כדי לסבר את האוזן. אין כזה דבר, זה לא ביאליק. זה לא, אני יודע, זה סופר בימינו שכותב הרבה. מתוך 90 עמודים בספר, רק 20 מתוכם רלוונטי. כל השאר זה סתם מריחות. אין כזה דבר בתורה, זה שפה אלוקית. אין מילה מיותרת, אין אות מיותרת. כל אות בתורה שנראית מיותרת, יש על זה דיון בגמרא למה יש את האות הזה. ומה למדים מזה? קבל את אביך ואת אמך. יש פה מילים מיותרות. הגמרא אומר, מה זה בא ללמד? לרבות את אחיך הבכור. שאתה צריך גם את אחיך הבכור לכבד, אבל לא נמצא אח הגדול פה, הוא בתקן של אבא. צריך לכבד גם אותו. כל דבר ודבר בתורה, למשל, ואלה המשפטים, הפרשה מתחילה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מיד הגמרא דנה, למה ואלה? אלה. הגמרא מלמדת, כל מקום שכתוב ואלה, מצטרף לכל מה שהיה עד עכשיו קודם, זה המשך. מקום שכתוב אלה בא לדחות את כל מה שהיה עד עכשיו ולהגיד מעכשיו זה ככה. זאת אומרת, הבב הקטנה הזאת מלמדת ים של דינים. אם יש אותה או אם אין אותה. טוב, זה רק זה המזלג. טוב. עכשיו השאלה ששואלים החכמים, ורשי מביא את זה ברשי הראשון בפרשה, אם שמתם לב אתמול. שואלים החכמים, מה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לדבר עם משה? למה זה צריך להיות כתוב בתורה אחרי מות בני אהרון? הרי בפרשה הקודמת כבר הבנו שבני אהרון נפטרו, הרחבנו על זה את הדיבור, כולם כבר מבינים שלאהרון נותרו שני בנים. למה עוד פעם לדבר על זה? אומר רש"י, משל לשני רופאים. משל לשני רופאים. אחד אמר לחולה, אל תשתה קר ואל תלך למקום של תחב. מקום של תחב זה מקום קר ורטוב. מקום לחות וקר שם. שמא תחלה, אתה יכול להיות חולה אם תלך לשם. והרופא השני אמר לחולה, אל תאכל ותשתה קר ואל תלך למקום של תחב, גם מקום של קור ורטיבות. שמא תחלה כמו ראובן ותמות. שואל רש"י, איזה משני הרופאים הוא רופא טוב? הראשון או השני? הראשון לא אמר שמא תמות. באת אליו, אומר לו, דוקטור, הרעות שלי, אני משתעל כל בוקר, שעה, עד שאני קם מהמיטה. שואל אותך הרופא, אתה מעשן? אומר לו, כן. כמה שנים? 30 שנה. כמה? שתי קופסאות ביום.
אומר לך הרופא, אתה לא יודע שזה לא בריא לי להשם? אני יודע, בטח יודע, כל יום אומרים לי את זה מ-50 פעם. אז אומר לך הרופא, אני מבקש ממך להפסיק להשם. אומר לו, שמה תחלה, שמצבך יחלה. זה יצא מהרופא, חוזר לסיגריות קרבים. בא לרופא אחר, אומר לו, רואי נה תשמע טוב, שם לו את השיקוף ראות על המנורה שם. אומר לו, יש לך חודשיים. אם תוך חודשיים אתה לא מפסיק לעשן, אתה נחנק באמת. ומתחיל לצעוק עליו, טיפש, שותה, יש לך אישה, יש לך ילדים. אין לך לב של התאוות שלך, הילדים שלך יישארו יתומים? עכשיו אתה מפסיק לעשן, תן את הסיגריות. הוא קורע את זה, משתולל. לכאורה נראה שהרופא השני קיצוני פנאט. והרופא הראשון, איזה עדין נפש. מי הציל את חייו של המעשן? אך ורק השני. הראשון זה כוסות רוח למת. שומעים? בהמשך הפרשה, פרשת קדושים, כתוב רוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. הפירוש של המשפט ולא תישא עליו חטא, יש לו כמה פירושים. הפירוש הפשוט, אם אתה תוכיח אותו בדרך שמותר להוכיח, לא לבייש אותו בשקט, בצד, תן לו קודם כל מחמאות, תתחבר איתו ואז תן לו את הנוקאוט, אבל בדרך עדינה, לא ליד אנשים, אז לא יהיה לך חטא, כי לא ביישת אותו. אומרים חז"ל שצריך להוכיח יהודי רשע, אסור לבייש אותו. קל וחומר לבייש בן אדם שהוא לא רשע, שלא צריכים להוכיח אותו, אין על מה, הוא צדיק. אז אין בכלל מה לדבר, זה קל וחומר. אם כשאתה רשע ועושה דברים שלא יעשו, אני צריך עכשיו להוכיח אותך, אבל אני צריך מאוד להיזהר לא לפגוע בך ליד אנשים, שאתה צדיק ולא עושה עבירות, מותר לי לפגוע בך ליד אנשים? כל מה מלבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמים. כל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. דברים יהודים. מתי מותר לבייש יהודי ברבים? מי יודע? תתפלא, אבל לא. כשהוא מחלל שבת, צריכים להוכיח אותו בצד ולבייש אותו. לדבר עם ליבו ולתת לו דיסקים וספרים, כן. מתי מותר לבייש יהודי ברבים? לא, מחלל שבת בפרהסיה אסור לבייש אותו. אתה קרוב, חם. חם, דייק ברמב"ם. לא. או, רגע, התחלתם להתקרב, חם, רותח. עוד משהו, שכחתם מילה נוספת. בואו אני אגיד לכם, אומר הרמב"ם, בבית הכנסת איסור חמור מאוד לדבר בזמן שבאים להתפלל. צריכים להתפלל ולהקשיב לקריאת התורה, ואסור לדבר מילה אחת שלא קשורה לתפילה. אפילו שעולים לתורה ויש הפסקה בקריאה וכולם מתחילים לפטפט, גם זה איסור חמור. אסור אפילו לדבר בין עולה לעולה. אפילו מישהו שואל אותך משהו, אל תדבר מילה, אני רק באתי פה להתפלל. רק דברי תפילה מוציא, או תורה מותר בבית הכנסת, זה בית השם, צריך לראות שם. אם יש בן אדם שבא ומדבר קבוע, והרב או הגבאי או אחד מהמתפללים פנה אליו בצורה מכובדת, בשקט, כמו שצריך, בפעם הראשונה, ואמר לו, בבקשה, אתה עושה עוון גדול, אתה לא יכול לדבר פה בבית הכנסת, אני מבקש ממך לא לדבר, זה מפריע לציבור, זה הורס את קדושת המקום, ממש מבקשים ממך, אם קשה לך, תצא החוצה, תדבר, תירגע ותיכנס. דיבר איתו יפה, בשקט, ממשיך, מצפצף. אז אומר הרמב"ם, מצווה לבייש אותו ולזרוק אותו ליד כולם מבית הכנסת. עוף מפה חצוף, רשע, צא, סלק מבית הכנסת. למה?
מחלל שבת זה מות יומת וקראת. לדבר בבית הכנסת זה לא מות יומת וקראת. אז לכאורה, על חילול שבת יותר היה מצווה לבזות, לבייש אותו. מזהירים אותו פעם אחת בשקט, מצפצף, מניע את הפכונית ונוסע, ויש אותו ברבים. לא. למה? מחלל שבת הורג את עצמו. בעיה שלא עם השם, לא רוצה לשמוע, הוא ייתן את הדין. אחד שבא לבית הכנסת הורס לכולם את התפילה, מבייש, מבזה את בית השם. וזה גם חילול השם. וזה גם גורם לסינה, ולכף, ולהקפדות, והתפילה בסוף בגללו לא מתקבלת. זה נקרא מושב ליצים. מאיפה למדנו רבותיי שלדבר בתפילה זה אחד האבונות החמורים ביותר שיש בחיים? ממי למדנו? לא תאמין. אני אתן לכם רמז. בתורה יש עבירה אחת שנעשתה לראשונה בהיסטוריה, והמשפט שכתוב על זה בתורה, גדול אבוני מנצו. האבון שלי כל כך גדול, אי אפשר לסבול אותו. קין. על מה קין אמר את זה? על רצח. קין רצח את אחיו הבל. הקדוש ברוך הוא בא אומר לו, היה הבל אחיך. עדיין לא הבין שהקדוש ברוך הוא, הוא לא הבין, הוא היה חדש בעולם. לא מבין עדיין, לא היה לו תורה עדיין. אומר לו, השומר אחי אנוכי. כאילו, הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה קין. אם הוא שואל אותי איפה הבל, הוא לא יודע איפה הוא. אומר לו, מה, אני השומרו שלו? מתאמן. ענה לו הקדוש ברוך הוא, כל דמי אחיך, לא יודע, דמי. אחיך צועקים אליי מן האדמה. כל הנכדים, נינים, כולם שלא יבוא עכשיו לעולם מגלגול, כולם צועקים אליי לנקמה על מה שעשית. אנחנו לא נוכל לבוא בגללו. מה קין פתאום מבין מה גודל אבונו? אמר גדול אבוני מנצו. אני מבין עכשיו מה עשיתי. אין לזה חפרה מה שעשיתי. יש רק פעם אחת בשולחן ערוך שכתוב המשפט הזה. יש בשולחן ערוך המון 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 שמות של עבירות. המון. חלקם עונש מוות. חלקם עונש כבד. חלקם אין לו חלק לעולם הבא. דברים נוראים. רק פעם אחת נכתב בשולחן ערוך על אחד החוטאים שגדול עוונו מנצו. על מי? מי שמדבר בבית הכנסת, משווים אותו לרוצח. המדבר בבית הכנסת בשעת התפילה, גדול עוונו מנשוא וגוערים בו. האבון שלו מושווה לאבון של קין שרצח את אחיו. רק כדי כך. כמה צריכים להיזהר לא לדבר בבית הכנסת? ואך ורק לכן מותר לבלש אותו בבית הכנסת, אחרי שמזהירים אותו פעם פעמיים, הוא מצפצף, זורקים אותו משם, וגם ככה כולם ילמדו ויראו. למען יראו ויראו? יראו שבישו וזרקו אותו, כל הפטפטנים האחרים כבר ילמדו לכך. וככה הבית הכנסת הזה לא יחרב, כי כל הבית הכנסת שמפטפטים שם ומדברים שם דברי חול, סופם להיחרב כולם. יש כמה בעיות בבתי כנסת, פה בארץ במיוחד. אני אסביר לכם מהם הבעיות. פה הבתי כנסת, הרבה מהם נבנים מכספי ציבור של העירייה. העירייה נותנת שטח. עכשיו העירייה היא מועצה בשביל הדתיים וגם בשביל החילונים. העירייה לא מעניין אותה מדתיים מלא. לעירייה יש כספים, צריכה לעשות בזה כל מיני פעולות. עושה מרכז קהילתי, עושה בתי כנסת. זה חלק מהכספים שהם עושים פה מהאנשים, מהמיסים. עכשיו, ברגע שהבית כנסת שלך ממומן על ידי העירייה או כסף ממשלתי, אין לך את היכולת להחליט מי ייכנס אליך לבית הכנסת או לא. למשל, אם יש לי בית כנסת בבית, אם יש מישהו שהוא רשע גדול ואני לא רוצה לצאת אותו אצלי בבית הכנסת, אני כבר ידע שהוא יעבור לבית הכנסת. אני לא רוצה אותו, איתנו בבניין. אבל לי יש את הזכות הזה, כי אף אחד לא בנה לי את הבית כנסת. לכן אף אחד לא יכול להגיד לי את מי להכניס ואת מי לא.
ברגע שיש לך בכנסת ציבורי, ועכשיו בא איזה חילוני שמגדף את הקדוש ברוך הוא באינטרנט כל יום, כבר 20 שנה, והבן שלו עכשיו צריך לעשות בר מצווה, והוא בא אליך ואתה גבל של בית הכנסת, אתה לא יכול להגיד לו, אני לא אעשה לך בר מצווה פה, כי אתם במילא מחללי שבת, ותבואו כולכם פה במכוניות, ותתחילו לצלם עם אייפון באמצע התפילה, ותעשו פה רעש, ותפריעו. אין לך את הברירה, הולך לעשה לך תלונות, גם את בית הכנסת יסגרו לך. אז לכן זה בעיה. עכשיו, כשהם באים לבית הכנסת, אני בכלל לא מבין למה הם חוגגים בר מצווה. לא זכיתי להבין. למה משפחה חילונית עושה בר מצווה? זה אבסורד. זה אין דבר יותר טיפשי מזה. אין דבר יותר טיפשי מזה. מה זה בר מצווה? הילד מקבל על עצמו שמירת תורה ומצוות. והילד אין לו בכלל שום חשבון לקבל תורה ומצוות. הוא עוד מעט נכנס למכונית אחרי הבר מצווה. זה כמו גר שבא לבית דין, אתה מקבל עליך לשמור תורה ומצוות ולהתגייר ולשמור את כל חוקי התורה שנכתב ותורה שבעל פה. בטח, מאיפה באת? מתל אביב. איך הגעת מתל אביב לאשקלון? שמעת עכשיו, באוטו. ואיך אתה חוזר לתל אביב? עם האוטו פה. אפשר לגייר אותו? זה לך שוטה טיפש. אתה עוד בא להתגייר? מה אתה רוצה שתגייר אותך וכל האמירה שתעשה תקבל על זה עונש? עכשיו אתה קורא, מותר לך לך לשבת. מה לך לבוא להתגייר? בטח הוא רוצה להתחתן עם איזה בחורה שהכיר. אמרה לאבא שלי, מסורתי, הוא לא יצליח שאני אתחתן איתך. תתגייר, יהיה בסדר. אז זה חשב, הוקוס פוקוס, יד הבא לרבנים, תעשו לי ככה, אתה יהודי, אתה יהודי, גם צריך לרשום צ'ק. אבל יש לא נשמע, אבל נשמע. מה שלא נשמע בא נשמע, אבל כל עוד זה לא בא נשמע, זה עדיין לא נשמע. אז עכשיו הוא יתגייר או לא? לא, גוי. הוא לא קיבל לעצמו מצוות. אם יקבל עוד שנה לא יעזור לו, הוא עדיין גוי. עכשיו גוי בא לבית הדין, אומר להם אני רוצה להתגייר, משקר אותם, אומר כן אני אשמור מצוות, הכל, אין לו שום כוונה לשמור מצוות. האוטו מחכה בחוץ, וגם יש לו חברה גויה והוא ימשיך לחיות איתה. הגיור תופס בבלט. מה קורה אחרי חודשיים? פתאום הוא שמע איזה דיסק של איזה דרשן טוב, והוא אומר בואנה, כדאי באמת לשמור מצוות, והתחיל לשמור מצוות. האם הוא יהודי או גוי? גוי. גוי, צריך להתגייר מחדש. הבנת? אין בזה מתוך שלא נשמע בא לשמע. בזמן הגיור חייבים קבלת מצוות. אין קבלת מצוות, הגיור מפוקפק. מובן? נחזור עכשיו לעניין. למדנו כאן איך מוכיחים אדם. אתה רוצה להחזיר יהודים בתשובה? תדבר איתם דברי נועם 7,000 שנה. על כל 1,000 אחד יתחזק. כל השאר יישארו חילונים 700 שנה. 20 שנה יבוא במכונית לבית הכנסת, הרב העתיד מילה לא אומר להם. זה לא דרכנו. דרכנו בנועם. את מי מעניין דרכך? יש דרך אחת בתורה. מה זה מעניין אותנו? מה הדרך שלך? יש תורה או אין תורה? מה כתוב בתורה? לאהבה ולאירה את השם. אין כזה דבר רק אהבה ורק דרכי הדרכי נועה. מה פתאום? צריך שהעוברי עבירות ידעו מה המחיר החמור שהם הולכים לשלם על העבירות שלהם. לא מיד, אתה לא יורד עליהם במלחמת התור, כן? קודם כל אתה מסביר להם שהתורה מן השמיים, וכמה כדאי להיות יהודי שומר מצוות, ומה השכר בעולם הבא, וכמה כדאי, וזו האמת, והשם בחר בנו מכל העמים, והתורה נפלאה, והתורה ידע כל מה שיהיה בדורנו, מכניס להם חשק. אבל יש כלל, האדם לא מבין כלום עד שלא משלם על זה ביוקר. כמו שאומרים בצבא הישראלי, אני יכול להכניס את זה בפרקי אבות. משפט חזק. שני משפטים הייתי מכניס לפרקי אבות. אחד, צוחק מי שצוחק אחרון, ושתיים, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. זה בצבא כולם מבינים. כל המפקדים, כל החיילים, כל ההורים של החיילים, כולם מבינים. מה נעשה מוישי? המפקד אמר לך 60 שניות, הלכת ככה כמו פרימדונה, עכשיו תרוץ שבוע,
פעם הבאה כמעט. כן, יש לי איזה חבר, אבא שלו עליו השלום היה שוטר, אמרתי לו, תגיד, בזמנים שהיית מקבל רפורטים, אבא שלך היה מטפל ברפורטים, הוא אומר, איזה? הייתי בא אליו הכל, קיבלתי כמה, 800 שקל. טוב, נו, תשלם את זה מהר. הוא היה יכול בשנייה לבטל אותה רפורט. אתם יודעים מה זה, שמור לי ושמור לך. רצה ללמד אותו. אם אני עכשיו אעשה לך קיצורי דרך, מה יקרה? תהיה יותר גרוע. תשלם כמה פעמים, תלמד. אם הוא למד או לא, ואני משאיר את זה בגדר סוד. אבל בכל אופן, מה אתה צוחק? ידעו שזה אתה היה אבא. בקיצור, אבותיי, אבל מה? הוא הרבה יותר רגוע ממה. בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה היא, דבר אחד למדנו מהפרשה, שהקדוש ברוך הוא רוצה שיוכיחו אנשים, כמו שרש"י כתב. תגיד לו, שאם הוא לא ישתנה, כך וכך יהיה לו. זו הדרך. מה קורה אם החילוני מתעצבן ומתמרמר? טוב מאוד. סימן שזה מפריע לו. אדרבה, תשמח, מה אתה נלחץ? יש הרבה דרשנים, פעם פעמיים צעקו עליהם, נלחצו. כבר פוחדים להגיד עונש. מה אתה פוחד? אדרבה, זו תגובה חיובית מאוד. בן אדם מתמרמר, זורק את הכיסא, קם, יוצא באמצע, סימן ששרפת לו את המעיים עכשיו. המצפון שלו עומד להתעצבן, הוא מרגיש עכשיו רע. סוף סוף מישהו הזיז אצלו משהו. עוד שמועיים שלוש, תראה איך הוא מתחיל. עוד קצת איזו סתירה שתיים, הוא יקבל מהשם, תראה פתאום. הוא כבר הראשון במניין. מה גרם? הפצצה שקיבל. חייבים שידעו יש מחיר למעשיך. יש לי לזה מאות בעיות, אין לנו זמן לזה. דבר נוסף למדים מהפרשה, כמה חמור לאישה להתלבש בבגדים לא צנועים ברחוב. אין אבון יותר גדול לאישה יהודית מלהתלבש ברחוב בבגדים לא צנועים. מכנסיים, טייצים צמודים, שרוולים קצרים, בגדים צמודים לגוף, כל מיני פתחים פה בצוואר מקדימה ומאחורה, כל מיני מחשופים למיניהם, שמלות שקופות, חציות מיני מעל הברך שבזמן שיושבת הברכיים לא מכוסות, התנהגות רעשנית וצעקנית בכל מקום, טונות של איפור ולק בכל מיני צבעים ואודם, וגמרה את כל הדיוט הפריע עליה. אין אבון יותר חמור לאישה מזה. בואו אני אגיד לכם עכשיו ראייה. שלא תגידו שאני מגזימן או קיצוני או שאני ממציא דברים. אין אצלי כזה דבר, מבטיח לכם, אין אצלי כאלה דברים. אני אומר משהו, זה בדוק. והנה אני אוכיח לכם את זה, וכדאי שאנשים פה יתעוררו מהר מאוד. ואלה שצופים בנו בבית, צופות. יש בתורה שני סוגי חוטאים. יש חוטא, ויש חוטא ומחטיא. זה שני קטגוריות שונות לגמרי. חוטא, חוטא ומחטיא. למה הדבר דומה? פצצה של טון, פצצת הטון. פצצה של טון זורקים בעזה, מורידים שני קירות. זהו, עושים קצת רעש. פצצת הטון מורידים, אין עזה. אתם מבינים את ההבדל? לעשות עבירה בודדת בינה לבין הקדוש ברוך הוא, פצצה רגילה. לעשות עבירה שמחטיאה את כל הדברים שמסתכלים עליה יום יום ברחובות ובתמונות, זה פצצת אטום כל יום. לפצצת אטום יש הרבה יותר נפגעים. תנו לי קצת לפרט. אכלה חזיר, הלכה לאיזה מסעדה, נכשלה. אין מסעדות שרות, לא יודע, הייתה עכשיו איזה חור בחוץ לארץ, ראתה סטייק חזיר, עכשיו היא דתייה, נכשלה, לא יכלה להחזיק מעמד, אכלה את הסטייק חזיר, עבירה אחת נרשמה ביומן אצל הקדוש ברוך הוא, למיריאם שאכלה היום חזיר. למחרת קמה, אכלה בחלב ובשר, ביחד, חם. עוד עבירה נרשמה לה, קמה, שתיים. עברו עוד יומיים שלושה, אכלה ולא בירכה ברכת המזון, אכלה לחם, קמה והלכה. עוד עבירה נרשמה לה, שלוש,
עברו עוד איזה יום יומיים, גם כן עשתה עוד איזה עבירה, נגיד שאיזה היא פגעה באיזה חברה שלה, אמרה לה איזה מילה לא יפה, וזה, אבל לא היה אנשים, לא הגיעה את פניה, רק ביניהם, פגעה בקצת, עוד עבירה נרשמה. גזלה $100 מאיזה חברה אחרת, ריתה אותה בחשבון, עוד עבירה נרשמה. בקיצור, הבחורה בת 50, יש לה אחרי 50 שנה של עבירות, של 40 שנה כמעט של עבירות, יש לה כמה אלפי עבירות. פה אחד, פה שתיים, פה ארבע, ומצטבר לכמה אלפים. עוד אפשר להתמודד. ימי כיפור, תיתן צדקה, תתחרט, תבקש מחילה, לא תחזור על העוונות, יקבל כל מיני איסורים בחיים, בסדר. בסופו של דבר יכולה למחוק. כל פעם שיוצאת בבגדים פרובוקטים לרחוב, שרוולים צרים, מחשופים, מכנס קצר, כל מיני דברים צמודים לרגליים, ועוד כל מיני דברים שאין פה כרגע מקום לפרט, המבין יבין, או המבינה תבין. כל בן אדם שנתן בה מבט של שנייה אפילו, והרהר הרהור כאן, איזה יפה. איסור דאורייתא לבחור, איסור דאורייתא לבחורה, בלי שתדע מזה אפילו. 30 חבר'ה הלכו, הסתכלו עליה כולם בשנייה הלכה, העריכו את הדיוטי פרי, התפעלו, מה פתחו באשקלון דיוטי פרי, עשו ככה, הסתובבו, מירי אמור הולכת ברחוב, מגודר. כל השלושים הסתכלו, וואלה איזה יופי, עוד 30 עבירות נכנס לה לחשבון. הצטלמה עכשיו בחתונה, שמה באינסטגרם ובפייסבוק. 3,000 בחורים נתנו לה לייקים, איזה שפה. יש עוד את המילים האלה? אתם עושים 30 שפה. יש או לא? לא, לא, רק הסקנים צוחקים. איזה שם מילים אחרות. בקיצור, חשבו ככה, נתנו לה לייקים. אם עשו אותי, כבשתי את העולם. 3,000 עבירות נכנס לה בשנייה הזאת לחשבון. 30 שנה שהיא ככה הולכת ומגודרת ברחובות, על יעקב, כמה היא סובלת, עם הנעליים האלה כדי ללכת ככה כמו דוגמנית. כמה היא מצלמת, כמה היא בגלית של אמשה בוקר, לא לאמשה ערב. מיליונים של עבירות כל חודש נכנס לה לחשבון. מיליונים! כפול 30-40 שנה, מיליארדים של עבירות. כל המחטיא את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה זאת אומרת? אין מספיקים. הכוונה, העבירות שלו הן כל כך הרבה, שזה לא יספיק. כמה תשובה שתעשה, לא תוכל למחוק מיליארדים של עבירות. והיא לעולם לא תוכל למצוא את כל הדברים שהיא החטיאה לבקש מהם מחילה. זה חלק מהתשובה. איציק, מוריס, אבי, אני מבקש סליחה שהחטאתי אתכם. התלבשתי לא צנוע, גיריתי לכם את היצר הרע, גרמתי לכם לריב עם הנשים שלכם, גרמתי לכם לבגוד בנשים שלכם, גרמתי לכם להרהורי עבירה, גרמתי לכם עזרה לבטלה, גרמתי לחילול השם, כל מיני דברים כאלה. בקיצור רבותיי, אין דבר יותר חמור אצל אישה מלהתלבש לא צנוע ברחובות ליד דברים. ובואו אני אביא לכם ראיה מהפרשה, רק לפני זה בואו נראה מי פיקח פה. קראנו אתמול את הפרשה. איפה בפרשה מוכח מה גודל האבון של אישה שהיא מחטיאה את הגברים? מי יכול להגיד איזה פסוק? בכל מה? שם כתוב, אישה זונה וחללה לא ייקח, ראשי תיבות אזולאי. לא, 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 אישה שבוגדת זה עבירה אחת בינה לבין בעלה ובינה לבין השם. היא לא מחטיאה את הרבים. הבת של הכהן זנתה, היא לא מחטיאה את הרבים, היא זנתה עם גבר אחד, זה עבירה אחת. אמנם עונש מוות, אבל זה לא מחטיאה את הרבים. איפה כתוב שאישה שמחטיאה גבר? העונש שלה הוא הכי נורא שאפשר לדמיין. איפה זה כתוב? שנדע שאני לא מדמיין דמיונות. בואו אני אראה לכם רבותיי. כתוב, יש אדם סוטה. אני מספר לכם סיפור ואחר כך אני אגיד לכם את הפסוק.
יש אדם חולה נפש, הלך ברחוב, בשדה, ראה פרה, פרה עם הזנב, מזיזת הסבובים, ככה אוכלת עסק, לא יודע מה עבר עליו אותו אחד, סוטה, הלך אנס את הפרה. התורה אומרת, מה צריכים לעשות לפרה? לבן אדם מוציאים אותו להורג. אפילו אם הוא גוי, גוי ויהודי, ששכב עם בהמה, עונש מוות. אז עכשיו שואלים, התורה אומרת, וגם את הפרה, את הבהמה, צריך להוציא להורג. אי אפשר לשחוט אותה, לאכול אותה, או להשאיר אותה בחיים. חייבים לאבד אותה מן העולם. שואלת התורה, מה עשתה הפרה מסכנה? גם אנסו אותה איזה סוטה, וגם עכשיו מוציאים אותה להורג? מה, רצחת ומרשת? מילא את הסוטה הורגי כי הוא מסוכן לציבור, מובן. אבל מה עשתה הפרה? אומר, הכתיעה אותו מסכנה. הפרה הכתיעה אותו, היא רצתה לאכול עשב. איזה הכתיעה אותו? לא כתוב שהאתון של בלעם קיבל עונש. בלעם קיבל עונש, לא האתון. האתון הייתה אנוסה. זהו, תגיד. עובדה שהמלאך דיבר איתה, היא הייתה רשעית, מלאך לא היה מדבר איתה אולי. או, יש כאן שתי סיבות. אומר הקדוש ברוך הוא, הפרה הזאת לא תיקון לנגד עיניי. אני לא יכול לראות את הפרה הזאת, למה? בן שלי, אחד היהודים, איבד את העולם הבא שלו בגלל הפרה הזאת, לא יכול שהפרה הזאת תעמוד בעולם ולהסתכל עליה. תנקו אותה מן העולם. טרגדיה כזאת קרתה פה, אפילו שהיא לגמרי לא אשמה, לא יכול שהיא תהיה לנגד עיניי. אבל זו לא התשובה העיקרית. התשובה העיקרית, רבותיי, שכל הציבור הולך עכשיו עם מהירות הפרה הזאת, כולם יגידו, הנה הפרה שאיציק אנס והוציאו אותו להורג בגללה. כולם יצביעו, כי זה יהיה מקום עלייה לרגל. אתה רוצה לראות את הפרה שאיציק אנס? בוא בוא תראה בו. פתאום אתה רואה עליות לרגל, אוטובוסים. כולם באים עכשיו לגליל, במקום לרומן באים לפרה לראות מי זאת. עשו שם חניות של מסקרות, בסטוק, מוכרים כבר ספרים שם, עושים מניין שם, לעילוי נשמתות של אותו אחד. בקיצור, חילול השם שאין דוגמתו. הקדוש ברוך הוא אומר, אי אפשר להשאיר את הפרה שהכתיעה את היהודי הזה, אבל מי שהיא לא אשמה בכלום, אין לה הבנה ואין לה רצון להכתיא, ובוודאי ובוודאי לא בוא אמרה בוא תעשה איתי עבירה, כן זה ודאי. אומרים חז"ל, פחד מוות, תאמין לי שיש לו שכל פה מתעלף עכשיו, במיוחד הבחורות שמתלבשות עוד צנוע. אומרים חז"ל, מה הפרה שמעולם לא חטאה? הקדוש ברוך הוא אמר, הכתיא יהודי אחד, היא לא יכולה שנייה אחת להישאר פה עומדת בעולם ולנשום. מה יעלה בגורלם של בנות ישראל שעוברות מבחור לבחור ומחטיאות אותו במשך 40-50 שנה, וכל כך הרבה עדות העולם הבא, וכל כך הרבה איסורי נידה וכרת והחטאת הרבים וזרע לבטלה, ובתים נשברו ומריבות בין בעלים לנשים שלהם, וכל מיני גילויי עריות, מיליארדים של עבירות, מה היא תצטרך לשלם על כל אחד ואחד? אם פרה שהיא לא פושעת כלום, אין לה בחירה, אף אחד לא שאל אותה, מסכנה, אנסו אותה, היא גם כבר קיבלה עונש, ואומרי הקדוש ברוך הוא, היא לא יכולה להישאר בעולם, מישהו איבד את העולם הנצח שלו בגללה. זה אין מה לעשות, אי אפשר להשאיר אותה בעולם. מה יעלה בגורלה של בחורות שיש להן בחירה, והן יודעות שמה שהן עושות זה לא בסדר, וחלק מהן שומרות שבת אפילו, והן יודעות לשמור אל העולם וקוראות חצי תהילים כל יום. אני אמרתי לאיזו אישה, אמרתי לה, אני מקווה שלא ידלק נרות ככה עם השרוולים הקצרים האלה. היא אומרת, למה, מה יש? אני לבד פה בבית. אמרתי לה, המשפחה לא מקבל את התפילות, כלום.
אם את מתלבשת לא צנוע, כל התפילות שבזמן שאת מתלבשת לא צנוע, שום דבר לא מתקבל. 50 שנה תפקי, תצעקי, תתחנני לשידוך, תתחנני לילדים, תתחנני לבריאות, כלום לא מתקבל. איפה זה כתוב בתורה? פסוק מפורש. וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, והיה מחנך הקדוש. כל מקום שאתם חונים, גרים, חייב להיות קדוש. קדוש, תסתכלו אתמול בפרשה, קדושים תהיו, פרושים מן העריות. כל דבר של חוסר צניעות, זימה, אלוקים שונא זימה. וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. כל מקום שאני בא להיכנס, בחורות לא צנועות, מיד אני בורח. לא יכול להיכנס, רוצה להיכנס, הבן שלי מתחתן, בת שלי מתחתנת, הלילה זה החופה שלה. יש מישהו שרוצה לבוא יותר ממני? אני סתרתי את הזיווג, אני השטחן, אני מחיה אותה, אני נותן להם חמצן, אני עוד עוזר להם עכשיו לבנות בית, יש לי כבר תוכניות להפוך עולמות שיהיה להם עוד שנה בית. והבת שלי גירשה אותי מהחופה שלה, לא יכול להיכנס, כי היא לבשה שמלה חשופה, כל החזה בחוץ, כל הידיים בחוץ, כל הרגליים בחוץ, לא יודע. זה האמת, מה אני אעשה שהאמת כואבת? לי היא כואבת יותר מכם, תאמין לי, שאני צריך להגיד לכם את זה. מדליקה נרות שרוולים קצרים, ערווה מעל המרפק, אסור לאישה לחשוף את העיניים שלה. אסור לחשוף מעל הברכיים, אסור לחשוף מעל המרפקים, אסור לחשוף מתחת לאיפה שהצבא מסתיים. הצבא יורד מהפנים, מתחבר לגוף, לכתפיים. איפה שנגמר הצבא, רק זה יכול להיות חשוף. מתחת אי אפשר להראות שום דבר, זה ערווה. ערווה זה דבר שצריך להיות מכוסה. וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אני בורח משם מיד. מסכנה, קורא תהילים 3 שעות כל יום. יש כאלה נשים, אפילו זקנות. מה הן חושבות? אני כבר בת 70, מי אכפת לו מהידיים שלי? יושבת עם חולצה קצרה מעל המרפקים. היא לא מבינה שבתורה הכל מדויק. התורה זה לא בערך, זה לא תורה של בני אדם, זה לא חוק של משטרת ישראל. שהשנוע ראה אותך, אבל אתה לא ממש עשית את העבירה, עשית רק רבע, 3/4, טוב, מה רבה, אל תעשי, אין כזה דבר, צריך לשמחו, יש אמת או שקר, אין באמצע. זה כמו להבדיל שאתה שולח אימייל, יש לך 40 אותיות, אתה מכניס שם של חברה, 4-5 מילים, ואחר כך שטרודל, וזה .com, או .il. כתבת את הכל נכון, לא שמת את הנקודה, לא יעבור בעוד מיליון שנה גם. אז אתה אומר, דחילה, נקודה, כולם מבינים מה כתוב פה. Divine Information .com, נקודה סיומן, אז לא שמתי נקודה, אבל כולם מבינים. מבינים, מבינים, איך אומרים, מתבייש, מתבייש, מובן, או שאיך אומרים בארץ, אתה צודק, אבל אין מי שיצדיק אותך. בואו נפתח קצת זמן לשאלות בכל נושא שהוא, זה הזמן. גברים, נשים, תרגישו חופשי. מה לגבי דיבור בבית כנסת שלא נזמן? זאת אומרת, אחרי שכולם סיימו להתפלל והלכו, תראה, בית כנסת הוא מקום קדוש, הוא לא מקום לחשבונות, הוא לא מקום לביזנס וכל מיני כאלה דברים. אבל בוודאי ובוודאי שזה הרבה הרבה פחות חמור שכבר נגמר התפילה וישבתם ודיברת עם חבר, מאשר בזמן התפילה או בזמן קריאת התורה. כל מה שכתוב בשולחן ערוך הוא בדווקא בזמן התפילה. כתוב, כל שמדבר בזמן התפילה או בזמן קריאת התורה. משהו שאחרי זה זה פחות חמור. אבל אני מכיר אנשים, יש להם חוקים נוקשים. הם אף פעם לא מדברים בבית הכנסת, או לא מדברים התפילים. פעם אתה מדבר עם זה מישהו, נגמרה התפילה, אבל הוא עוד לא עובד את התפילין עדיין. אז הוא שם את היד שלו מתחת לתפילין. ככה, החזיק את היד מתחת לתפילין כל זמן השיחה.
למה? כי זה לא נחשב שיש לך תפילין, כי היד מפרידה בין הקרקפת לתפילין. אבל אם התפילין עליך, אסור להסיר אחרי דעתך מן התפילין. לכן אם אתה רואה מישהו מנמנם עם התפילין, אתה חייב להעיר אותו. חייב להעיר אותו, למה אם הוא ירדה, אם הוא מסיח את דעתו מהתפילין, זה עבירה. מובן? כן. אתמול הייתה ששאלה אותי, משאלה שאתה מוכרת, שאתה מדבר בית המשיח. כי הוא יצא להתגונן, בדיוק מה נדע, יש מה שאומרים שהמשיח פועל כרגע, כפסה בנם, הוא פועל, אחרי זה יחשוף את עצמו. כן. יש אומרים של יר הנביא, יש אומרים שמגיע שמגיע המשיח, בית המקדש שלישי, של אנשים של קימיה, ילכו עם משה, יש ויש סתול, לא יסתו, כאילו, מה אנחנו כן יכולים להבין? שאלת דרך 10 שאלות בתוך משפט אחד ויש לי איזה דרשה של 3 שעות על 10 שאלות האלה אז יש שתי דרכים, אתה רוצה לשמוע את הדרשה ותקבל תשובות מפורטות על כל 10 שאלות או שאני אשלוף לך ככה חצי דקה תשובה משהו להגיד איך אומרים? טעימה אתה רוצה אתה יודע, אתה מזכיר לי איזה מרוקאי אחד שאוהב קפה טורקי אז הוא בא לאמריקה פעם ראשונה בחיים הלך לפגוש את החבר שלו בבר אז אמר לפפר, איפה יש משהו קשר לאכול? לקח אותו למסעדה. אז הוא אומר, יש להם פה קפה טורקי. הוא אומר, פה זה אמריקה, איזה קפה טורקי. הוא אומר, אבל יש משהו דומה. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, זה נקרא אספרסו, אני אגיד להם שיביאו לך. אז הוא אומר למלצר, תביא לו בבקשה אספרסו. אז הוא הביא לו כוסית קטנה כזאת, אתה יודע מה זה אספרסו. חצי לגימה גמרת. אז המרוקאי אומר, ריח טוב. שאתה, אומר, כן, כן, כזה תביא לי. הוא לא מבין שזה כל הקפה. פעם ראשונה רז, מה זה מרוק, אתה רוצה קפה, מביא לך את כל הבית. זה הביא לך חצי לגירה, טוב, נעזור לעניין. אז באמת, יש לי רשות רבות בנושא הזה של משיח. תדע דבר אחד, נכון, המשיח הוא יהיה מהאנשים שחיים, הוא צריך להיות מזרע דוד המלך. צריך להיות אדם ילד שמיים, שומר מצוות, מלומד בתורה. אבל חייב להיות מזרע דוד המלך. אם הוא גדול עלו, הוא לא מזרע דוד המלך, הוא לא יכול להיות משיח. משיח חייב להיות גבר, לא אישה. משיח חייב להיות יהודי ולא גוי. משיח חייב להיות יהודי מלידה ולא גר. גם אם יש גר צדק שהוא הכי צדיק בעולם, הוא לא מזרע דוד המלך. לכן חייב להיות משיח גבר שנולד יהודי, שומר מצוות, יראת שמיים, אמונה, קדושה, מידות, כל מה צריך, אבל חייב להיות מזרע דוד המלך. רגע, עכשיו, לפני שמשיח יבוא, יש כמה דעות איך זה יהיה. הוא יודע, הוא יודע. הוא לא יודע עד שהוא לא מקבל מהקדוש ברוך הוא את ההוראה. עכשיו, יש כמה דעות איך זה יהיה. אחד, שיבוא אליהו הנבוש הנביא 3 ימים לפני, וישיב לבבות על בנים, הוא יתחיל להכין את העם, לקראת הגאולה שעומדת להיות. אבל מתי זה יהיה אליהו הנביא הזה? יש נבואות בנביאים, כתוב ובא לציון גואל, למי הגואל בא? לשווה פשוה יעקב, אך ורק למי ששב מפשעו. מצד שני כתוב שאליהו הנביא יבוא וישיב לבבות על בנים, זאת אומרת הוא יעורר את כולם לעשות תשובה. לכאורה זה נראה קצת ספירה, לא? הרי המשיח כתוב בנביאים שרק מי שצדיק יזכה לראות אותו. גם בתחיית המתים לא כל היהודים חוזרים לעולם. אלא כתוב ורבים מישני עפר יקיצו. רבים אבל לא כולם אומרת הגמרא. מי שהיה שומר שבת אז הוא קם. מי שהמלווה בריבית לא קם. מחלל שבת לא קם. בועל נידה לא קם. יש עבירות חמורות אתה לא קם. אכלת חמץ בפסח אתה בבעיות. אבל אם אתה צדיק, אפילו עשית כמה עבירות, אבל בסך הכל היית צדיק, אתה קם בתחיית המתים. השאלה מי יגאל בזמן משיח? בנביא זכריה כתוב ששני שליש מהעולם בתוך כמה דקות ימותו. דהיינו 5 מיליארד איש, נכון להיום. 5 מיליארד איש מתים ברגע. היום מובן לך, אבל בזמן שהנביא זכריה כתב את הנבואה לא היה אפילו אקדח. היה חץ בקשת וחרבות, זהו. איך יכול שני שליש מהעולם למות בדקות? הגאון מבין, לפני 250 שנה, גם כן לא היה אקדחים ורובים וצצות כמו היום. הגאון מבין הכתב שהמלחמה האחרונה תיקח 12 דקות, 9 דקות, שזה כמה גרסאות.
במילים אחרות, היא תיקח כמה דקות. היום מובן שהמלחמה האחרונה זה יהיה עניין של דקות. שכולם יראו אטום על כולם, וכל העולם יחרב, ואין נגמר הסיפור. ואז תהיה הגאולה. שאלה האם אנחנו נזכה להיגאל או לא, זו השאלה. כי אנחנו לפעמים מצד אחד עושים הרבה מצוות, צד שני אנחנו עושים דברים שאסור לעשות. הקדוש ברוך הוא יודע לשקול כחוט השערה. לכן אני תמיד אומר לאנשים, כולנו רשעים. אף אחד מאיתנו לא צדיק, רק מה? יש לנו, יש בינינו רשעים עם זכויות, ויש רשעים בלי זכויות. אם תהיה רשע עם הרבה זכויות, תעבור תקופה קשה, אבל תנצל בסוף. אבל אם תהיה רשע גם בלי זכויות, אין לך סיכוי להינצל. איך תעשה זכויות? תחלק אלפים של דיסקים. תלך, תקח פה דיסקים בחינם, או שתממן דיסקים על מעשרות שלך, או USB, דיסקונקי, או הספרים שלי פה, או של רבנים אחרים שמחזירים בתשובה. ותתחיל ללכת ולחנך לאנשים, בוא נעשה פה דיסק. כמה שיותר תארגן אנשים שילמדו תורה ושיחזרו בתשובה, יהיה לך בזה הרבה זכויות. כי אם אתה בעצמך לא עושה הרבה מצוות, לפחות החיילים שבנית ועשית, הם ממלאים לך את החשבון בהרבה זכויות. ככה שהמשיח יבוא, תהיה לו בעיה. מצד אחד אתה רחוק מלהיות צדיק, תראה איך אתה מתלבש, ג'ינס, חורים, קרבונות, כל מיני דברים מוזרים. המשיח יגיד לך, תגיד, אתה בטוח שאתה יהודי? אני לא, כן, שמע, משיח, זו אופנה חדשה, אנחנו במאה ה-21. יהיה לו קצת קשה להקל אותך, אבל מצד שני, המשיח מריח את האדם ישר, כתוב, הוא מריח אותה. הוא יודע מיד אם אתה כהן, לוי, יהודי, גוי, צדיק, רשע, מיד הוא יודע, אני צריך לפתח איתך שיחה לך. אז ברגע שהמשיח יראה שיש לך מיליונים של מצוות, בזכות יהודים שחילקת להם דיסקים והם חזרו בתשובה ועכשיו כל מצווה שהם שומרים בא לך לחשבון, אז בשמיים אתה עשיר מאוד. אומנם אתה רחוק מלהיות בן תורה, אתה עם הארץ, אתה לא אדם נאמן, אתה לא אדם ישר, אתה גם לא כל כך מאמין גדול, אתה גם כל כך, לא כל כך עם פה נקי, וגם אתה לא כל כך שומר על העיניים, ואתה גם מתלבש כמו גוי, ואתה לא קם בזמן בבוקר, ואתה לא כל כך מתפלל, או לא מתפלל בכוונה, ואתה לא כל כך בעל טוב, ואתה גם לא כל כך אבא טוב, ואתה בוס על הפנים שמענה את הפועלים שלך, או אתה בעל מקצוע שמענה את הלקוחות שלך, בקיצור, או שהצבעת לשמאל, או שאתה, אני יודע מה, מבטל כל מיני דברים וכו' למדף אינטרנט שלך, בקיצור, אתה על הפני פנים. אז מה המשיח יעשה לך כמוך? אם אין לך זכויות, שורפם בהבל פיו, ככה כתוב. אבל אם יש לך מיליארדים של זכויות, אומנם אתה רשע, אומנם סירחון גדול יוצא ממך, הכוונה מבחינה רוחנית, אומנם אתה רחוק מלהיות מאמין או בן תורה, הכל טוב יפה, אבל יש לך 100 מיליארד זכויות. איך נהיה לך 100 מיליארד זכויות? חילקת 50,000 דיסקים. מתוך ה-50,000 דיסקים נהיה זה 2,000 שומרי שבת. הם שומרים עכשיו כל שבת שבת, כל שבוע, שומרים מצוות, אוכלים כשר, עושים לומדים תורה, באים לבית כנסת, שומעים שעה דרשה. כל מצווה שנעשית, ווייר לחשבון, ולא עולה 7 שקלים עמלה. חינם. הווייר, חינם, לחשבון הקשבון. אז המשיח לא יכול לעשות לך כלום. אין לו לעשות, הוא לא יכול למחוק לך 100 מיליארד זכויות. גם לא מיליארד זכויות, אתה במצב טוב. זיכוי הרבים, רבותיי. כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו, מה הכוונה? בטח שהוא חוטא, מה? חסר לדרשנים לעשות חטאים? עושים באבו אבו עושים. אז מה זה כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו? הכוונה שאומנם החטאים שהוא עושה, החטאים האלה לא יכריעו את ידו, חס וחלילה, בצורה כזאת שהוא יעבר את הכל. בגלל שהבן אדם הזה באים לעולם הרבה דברים בזכותו. אז גם החטאים שכביכול באים לעולם בגללו, הם כאין וכאפס לעומת הזכויות הגדולות שיש לו. וכבר כתוב, אין בן דוד בא, אלא בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב. מי שרשע לגמרי עבד, מי שצדיק לגמרי ניצל. מה יהיה הבינוניים? תהיה תקופת צינון. האלה שהם 50-50, הקדוש ברוך הוא יאלץ אותם או לכפור בכל או להיות חרדים לגמרי.
מה פירוש? או שאתה נשבר באמונה והורדת את הכיפה ואת הציצית וחזרת להיות שבת והפסדת את הכל, כמו הרבה שזה קרה להם פה במדינה, או שאמרת די, נמאס לי להיות דתי, לא לי. רגל פה, רגל שם. זורק את הג'ינס, זורק את הבגדי גויים שלך, מסתפר מהתספורת המטומטמת הזאת עם כל הקרבולות וכל הקרחות, מוריד את העגילים, מתחיל לקום בבוקר, בא לבית הכנסת כמו בן אדם, שבת זה שבת, לימוד תורה זה לימוד תורה, יושר בביזנס זה יושר, התחזקות באמונה ובביטחון ובצניעות ובשמירת העיניים, לשפר את יחסי הנישואים ואת היחס לילדים, לשפר את רמת החסד, אבל כשתדעו שהדבר הכי חשוב זה להגיע למדרגה שהאמת היא תמיד אצלך מעל הכל. מעל מה יצא לי מזה, מעל כמה כסף, מעל כמה כבוד ייתנו לי, מעל איזה בחורה אני אתפוס, מעל איזה עבודה תהיה לי, מעל מה יגיד הבוס, מעל... כל מה שקורה מסביב הוא כלום לעומת קודם כל, זה אמת או שקר. אם זה אמת, בוא נמשיך. לא אמת, בורש, תפסיק! הקליאל בורח! מה אתה אומר לו שזה לא טרי? הוא שואל אותך, תגיד, הבגל הזה, זה טרי? בטח! סבתא שלי עליה שלום הוריש אני את זה, בטח טרי. מכירים בבגל סטור בניו יורק יש טונה, כל יום הבוס אומר, חבר'ה, לא לשכוח, בבוקר, לפני שמתחילים למכור, לערבב את כל הסלטים, כי למעלה נהיה שכבה, איך אומרים? מה הרבים? זה נראה טרי. טרי הטונה מהיום? מה, אתה לא רואה את העיניים שלי עם הכפפות? הרגע הכנתי. אתה מזכיר לי איזה אחד קמצן, הוא קנה דגים, הוא הגיע הביתה, התברר לו שאשתו בטעות גם כן את הדגים. ואז לא היה מקרר, לא היה פריזר. אז היא אמרה, מה נעשה? אנחנו לא יכולים לאכול, אני ואתה, יש שני דגים שלמים. טוב, בוא נעשה בינתיים אחד, נראה מה נעשה. חיכו כמה ימים, נשאר להם עדיין דג שלם. בינתיים כבר הבא לי בחורתי. אשתו אומרת, קח את זה מהר לפח, לפני שיהיה פה תולעים. השתגעת, טוב, אני אטפל את זה. פח, שטף את זה, סבון, זה, מה אתה עושה? אל תדאגי, תכף זה לא יהיה פה. הלך, חזר אחרי רבע שעה, אומר, וואללה, השתבח שמו. היא אומרת לו, מה? אומרת, נתתי את זה לשכן. אומרת לו, מה? כבר שלושה ימים פה ככה בחור. מה את אומרת? תרף את זה. למחרת הוא בא, אומר לה, תראי, לא סתם כתוב בגמרא, מי ששומע בעצת אשתו נופל בגיהנום. אומרת לו, למה? מה עשיתי? אמרת לי לזרוק את הדג. אומרת, נו בטח, אומר, בזכות שלא שמעתי בקולה, זכיתי לקיים כמה מצוות מהתורה. אחד, צדקה. שתיים, חסד. שלוש, ביקור חולי. ארבע, לוויית המת. עכשיו הוא יכול, הלך לביקר אותו. עכשיו המת הלך קבע אותו. ואת עוד אומרת לי לזרוק את הדג. לקיצור, לפני שיבוא משיח חייבים להיות במצב טוב. אם אנחנו במצב בינוני, נעבור תקופת סימון קשה מאוד. מי שיהיה צדיק, לא יגע בו כלום ממידת הדין. מי שיהיה רשע, כרגע יובד. כמו שכתוב, הוא בא לציון רואה, למי? לשווה פשע ביעקב. מי שלא שב מפשעו, יראה משיח ב-CNN לשתי דקות. ואחר כך יהיה שלג על המסך ונגמר הסיפור. שומעים? אבל מי שיש אומר שבת, אמנם יש לו עוד עדיין הרבה דברים לתקן. הוא לא 100% צדיק, אבל הוא כבר עלה על הרכבת, הוא יצטרך לעבור תקופת צינון, ועל זה אליהו הנביא יבוא ויכין את כולם, הכנה, ואז תהיה הגאולה הזה. אבל עד שזה יהיה, ומתי זה יהיה, ואיך זה יהיה, כן. מקסימום 6,000 שנה, העולם. לא צריך 200 ומשהו, כתוב באלף השישים ולא בסופו יבוא הגואל. רבי עקיבא והחכמים דנו בזה. יש פסוק בשלמה המלך, האלף לך שלמה ומאתיים לנותרים. מסביר הרמב"ן בתלמידיו,
מה זה האלף לך שלמה ומתי לנותרים? לפחות 200 שנה לפני הסוף יבוא המשיח, או תתחיל הגאולה. ואחר כך כתחיית המתים, כל התהליך. כמה זמן נשאר? 23 שנים. נראה לי שאתה מספיק צעיר, שאתה תראה את זה במו עיניך. אני כבר יש לי שערה לבן, לא יודע, אולי כן, אולי לא. יהיה שינוי מהותי בעולם, מה פירוש? יהיה קודם כל, כל הרשעים יתנקו מן העולם. לא יהיה רשעים, לא יהודים ולא גויים. כתוב, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. אתה יודע, בשבת כולם בבית הכנסת שרים, מוואלים, מי שיש לו שכל היה מתעלף בזמן הקדושה. אין גאלתי אתכם, החזק, ככה מוואלים, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. הגאולה הסופית תהיה כמו בראשית, בפסח. רק 20% ניצלו, 80% עבדו לחיי עולם. זה הכוונה של הפסוק הזה של הנביא. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוקים. כמו שהיה ביציאת מצרים, 80% נכחדו במכת חושך. חמושים יצאו בני ישראל ממצרים, 20%. אז עכשיו שמע טוב. 20% ניצלו, גם היום זה היחס דרך אגב. תסתכל על עם ישראל, 80% חיילי שבת, 20% שומרי שבת, זה אותו יחס, מדהים. כמו שכתוב, הגעתי אתכם אחר כך ראשית להיות לכם אלוקים. כתוב, האלף לך שלמה 200 לנותרים, אז אומרים חז"ל, לפחות 200 שנה לפני הסוף. אנחנו 5,777-8, ונשארו 23 שנה. ב-23 שנה האלה צריך להתגלות המשיח, ואחר כך תתחיל קריאת המתים, ויהיה מלחמת גוג ומגוג, וחמישה מיליארד איש ימותו, ויהיה 15 יום חושך בעולם. דברים גדולים עומדים להיות. ולצערנו הרב, הרבה מהאחים והאחיות והחברים שלנו לא יהיו כאן. שאלה אם אנחנו כן נהיה. לא כל מי ששומר מצוות יהיה. יש אנשים שהם גנבים גדולים, מצערים אנשים, גונבים להם, מלווים ולא משלמים. כתוב, לווה רשע ולא ישלם. אז כתוב, מי יעלה בהר השם נקי כפיים. אחד שהידיים שלו נקיות מדם, הכוונה מרצח, והכוונה שהן נקיות מגזל. כי דם, כסף, הוא מושווה לדם בתורה. דמי חנוכה, משלם לו דמים. ברגע שאתה נותן כסף למישהו, בין בזה צדקה, בין בזה תשלום, אתה בעצם נותן לו מהדם שלך. כי ה-$1,000 האלה שנתת לו, הלך לך שבועיים לעבוד על זה, זה שבועיים שהדם שלך נשפח על זה. כן? התבזבז לך דם, להרוויח את ה-$1,000 האלה. ואתה נתת את זה לאיזו משפחה ענייה, נחשב לך בשמיים שתרמת שבועיים מהחיים שלך למצוות חסד. הבנת? לכן שאתה גונב כסף ממישהו, והוא עבד על זה נגיד 5 שנים, וגנבת לו 100,000 שקל, הוא עבד על זה 5 שנים מסכן, מהבוקר עד הלילה, נחשב שרצחת אותו ל5 שנים. ולכן שיבוא המשיח, אתה בצרות גדולות. למה? כי עם גזל אנחנו בצרות גדולות מאוד, כמה אנשים לא ישרים, אפילו בעולם הדתי, ובארץ, אבל מחילה שאני אומר לכם את זה, מילה זה לא מילה. אנשים אין להם מילה, אנשים גם לא מתכוונים לקיים את המילה. יש פה מין מנטליות כזאת של חפיף, יהיה בסדר, אמרתי עוד שעה, נבוא עוד 4 שעות. זה, תראו, אני, הבחור שעזר לי עם הספר, הוא לא כאן הלילה, אבל הוא טרח מאוד מאוד קשה כדי להקשיב להמון המון דרשות וללקט, ואחר כך הוא עבר איתי על כל החומר. אז הוא אמר לי, יש איזה אחד מאיסטנבול, יהודי, אחד מהבעלי תשובה שלי, הייתי באיסטנבול, השם עזר לי, הצלחתי לה הרבה מהטורקים שם לגרום להם להיות שומרי שבת, והרבה מהם באו לרעננה ולפתח תקווה והקימו בית כנסת, ממש הרבה חזרו בתשובה. היה ממש ברכה בטיול הזה לאיסטנבול שם. והוא אחד האנשים שעדיין חי באיסטנבול. הוא בא עכשיו לפה לעשות בת מצווה לבת שלו בירושלים. אדם עמיד. והוא שמע שיצא הספר שלי בעברית, הוא מחכה גם לאנגלית, הוא לא דובר עברית. אז הוא אמר, אני אקח 150 ספרים בעברית ואני אחלק אותם לכל האורחים של הבת מצווה, ושיצא האנגלית אני אחלק לאלה שלא יודעים לקרוא עברית. אז הבחור הזה, החבר שלי אמר, התלמיד שלי אמר, תראה, כל מקום, בלי להגיד שמות, כל מקום שהלכתי
למכור להם את הספר בסיתונות שימכרו את זה. אל תשאל מה עשו לי, לא נותנים את הכסף, מהפעמים לטלפן, הוא לא בא לטלפון, הוא לא נמצא, תקשר עוד שבוע, תקשר מחר. את המאיים הוציאו לי לשלם לי רק את העלות של הספרים. לא משלמים. אומר בעל יהודי הזה מאיסטנבול, לפני שבכלל שאל אותי איפה הספרים, שם את כל הכסף של המאה ה-50 ישר על השולחן, איריס יומני. אומר לי איזה הבדל במנטליות. עולם אחר, שאני עוסק עם גויים בטקסס, במקומות כאלה, עובדי לילים. אנשים עובדי לילים משתחמים בפסלים. אתה עושה איתם ביזניס, מילה זה מילה, ביזניס זה ביזניס. אתה עורק את עצמך, אתה אומר מה, אנחנו פחות נהם? חייבים לעבוד כאן על היושר. חייבים לעבוד כאן על האמונה. החוסר יושר נובע מחוסר אמונה. של מה לרמות אנשים, של מה לתכנן אנשים, בשביל מה להבטיח משהו ולתת משהו אחר. למה לשקר כל הזמן בעסקים? למה לקבוע פגישה ולתת לבן אדם לחכות לך שעה? כל הדברים האלה שאנשים עושים. למה לשנות את הקילומטרה של האוטו? אתה עכשיו הולך למכור אוטו, עשית 200,000 קילומטר, משנה ל-50. זה כזל גמור, מה זה? זה איסור דאורייתא, מה? נחרת לבן אדם אוטו ב-100,000 שקל, ובמציאות הוא שווה 20,000 שקל. על כל שקל שגזלת ממנו, תשרף ויהנה גיהנום. על האוטו המטופש הזה. מה אתה רואה שזה צחוק? מה, הקדוש ברוך הוא לא מוכל על פרוטה אחת? דין פרוטה כדין מאה. כמה דתיים יאכלו אותה רק בגלל הכסף? שומרים שבת, עושים חסד, מכניסי אורחים, לומדים תורה, שומרים על העיניים, ציצית פוגעת ברצפה שהם הולכים ברחוב, כיפה בגודל של הבטיח, זקן לטטט את הרצפה, שוטף את הבית כנסת, כל היום גונב ומרבה בעסקים, סוכן מחירות, כל בית שנכנס קורבן חדש, העיקר ככה עם הזקן כל היום. אנשים צריכים לדעת האמת, יש תורה והיא האמת ולא אני כתבתי אותה. לכן אין לכם שום תלונה אליי. להפך, אם אתם חכמים, אתם צריכים להודות לי שאני מאיר את עיניכם. למרות שזה לא נעים לשמוע. ודרך אגב, שאני מאיר את עיניכם, אני מאיר את עיניי קודם. כי גם אני ששמעתי את זה 100,000 פעם כבר, בכל פעם מזדעזע מחדש. מה התשובה? זה מטרת התורה. לזעזע את האדם, לעשות תשובה, כן? מה רב לא לארץ, משמעית תרומה לכולם? כי אין שום מצווה לעלות לארץ בימים, כלום. השלטון כופר, השלטון רשע, השלטון שונא תורה, השלטון שונא דת, אין בית מקדש, שונאים חרדים פה, החינוך פה פחות טוב מאיפה שאני גר, ויש עוד 100 סיבות אחרות. וגם מי יחזיר את היהודים בחוץ לארץ בתשובה? פה יש הרבה דרשנים, המון, צעירים, במיוחד עכשיו דור חדש של דרשנים, עושים עבודה יפה מאוד. חלק מהם מדברים חזק, כמו שצריך, חלק אני זכיתי גם להראות להם את הדרך, והם עושים עבודת קודש, ולאט לאט מתפתחים יפה מאוד. אין באמריקה אף דרשן שמדבר חזק. יש אלפי רבנים, אלפי מלמדים, אין אחד שהוא לא פוליטיקלי קורקט. אין אחד. יש דרשנים שיודעים פי 100 יותר מני תורה, בחיים לא נשמע מהם מילה אחת על עונש. הם בחיים לא יגידו לך משהו על זה שאתה מחלל שבת. בית הכנסת, יש להם ולי פארקי, עומד איזה גוי ומכנה להם את המכוניות, הם באים עם האוטו בשבת. הרב הוא אורתודוקסי, הוא היה בישיבה. מילה הוא לא אומר. להפך, גם שבא דרשן כמוני ונותן מוסר והם רואים בעיניים שאנשים בקהילה שלהם התחילו לשמור שבת, זה הורג אותם. הם כועסים, זה לא הדרך. רוצים להחזיר אותם לחלל שבת. הורג אותם שבא מישהו בשבתון אחד, עשה פה 20 שומרי שבת. מה שהם לא עשו ב-30 שנה, אחד. זה הורג אותם. אני אומר לך, זה פשוט הורג אותם. אתה צריך לראות איך הם מדברים. זה לא הדרך, מה פתאום. טיפש, הבן אדם כבר נהיה שומר שבת. אם רב מדבר ככה, זה כאילו שעזור לרב שמוצאת את התורה לדבר, כבר נהיה לדבר. נכון. שבת, אז הוא יש לו 1,001 תירוצים, אני פוחד להפחיד אותם. אתה יודע, באנגלית יש להם משפט מאוד מעצבן. אתה יודע, הם כולם אומרים את אותו משפט. לא, הם אומרים, I'm afraid to turn them off. אני פוחד לחבוט אותם. כוונה, להרחיק אותם. רגע, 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 מה התשובה?
למשפט הטיפשי הזה, מה התשובה? מה התשובה? אומר לך הרב הזה, I'm afraid to turn them off. אני פוחד להרחיק אותם, לכבות אותם. מה אתה עונה לו? מה אתה ענה לו? הם כבר קבועים 30 שנה. זה מכשיר שקבוי 30 שנה, מה אתה פוחד לכבות אותו? תנסה להדליק אותו. הצלחת יפה, לא הצלחת, נשאר קבוי. טיפשות כזאת. בשובו מדרכו כתוב מפורש בנביא יחזקאל, כי לא, הקדוש אומר, חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת. הוא כבר מת, הוא מנותק ממני, הוא מחלל שבת, הוא לא מתפלל אליי, הוא לא מדבר איתי, הוא לא לומד תורה. הוא כבר מת, מת מעליך שניים מבחינה רוחנית, לא אחפוץ במות המת. איך אפשר להעמיד את המת? הוא כבר מת. כי אם בשובו מדרכו הרעה, וחי. כל מה שאני רוצה, בכל העונשים האלה בתורה, שישוב, יחזור בתשובה מדרכו הרעה, כדי שיחיה לנצח. זה הכוונה. עכשיו הוא כבר מת, אז אפשר לכבות אותו? אני אמרתי לאחד מהם, הוא לא יודע איפה, אתה יודע, הוא היה מאוד נבוא. הוא לא חשב על זה. לא, מה, אתה כל כך פוחד? בכל זאת הם אומרים, הם מתלוננים, הם אומרים שזה היה קשה מדי. כשאני הולך לרופא, הוא צריך להגיד לי את האמת על מצבי הבריאותי, או שלפחד, הוא אולי לא ימצא חן בעיניי. היה להגיד לי את האמת, מה זה? אין מה לעשות, אתה יודע, באנגלית זה נקרא Game of Numbers. אתה יושב לעיני 100 איש, אתה מדבר דרשה של שעתיים חזקה, נוקבת, 20, 30 ולפעמים גם 50. משתנים מרגע זה לכל החיים. אולי לא כולם יהיו חרדים, אולי לא כולם יכנסו לישיבה, אולי לא כולם מיד ישמרו שבת, אבל התחילו, עלו על הדרך. 50% לא עשו כלום, חזרו לשגרה. 10% מהחמישים האלה מגדפים אותי, מקללים אותי, קיצוני, פנאט, משוגע, מפחיד. מה אכפת לי? מי זה מעניין? מי אלה האנשים האלה? עוד מעט הם יהיו אבק ברוח. אני צריך לעשות מהם חשבון, אני צריך להציל את אלה שרוצים להינצל. אני צריך להתמקד באלה שאני יכול להציל אותם הלילה, הלילה. הדרשה כזאת היום, אתה יודע כמה יש שומרי שבת חדשים יהיו? מבטיח לך שבין מה שיושבים פה לבין מה שרואים אלפי אנשים עכשיו באינטרנט, עד מחר בבוקר יהיה לפחות עוד 50 שומרי שבת בעולם. מניסיון אני אומר לך, אני צריך לפחד בגלל ש50 אחרים יקללו אותי עכשיו בפייסבוק. ברור, מה השאלה? שמעת אותי, חזרת ויש עוד הרבה כאלה וזה מה שמזעזע את האדם. סליחה, כבוד הרב, אני באמת מצטער, אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא מתכנעי. אז אל תגיד, אתה לא חייב להגיד, זה לא מעניין. לא, אני חייב להגיד את זה לבד. אז תגיד לי אחרי התרשום. לא, עכשיו, עכשיו, הייתי בקהל, אז אחר כך היה להגיד את זה. אולי תלבין את נחמי, אל פעמי. אני לא מלבין, אני לא מלבין, אז תחליט. בבקשה, אני צוחק איתך, דבר. אני אומר לדבר, תדבר. כן. קודם כל, בקשר לתשובה שאמרת איזה פעמיים, גם בקשר לזה שהוא נשען על הקיר, אתה מצוחק את זה. זוכר, צריך לשאול. אתה רק לתת תשובה. מי זה פעמיים שהוא נשען על הקיר? נשאר להכיר במים מתקעות. עדיין זה מתעסק, גשמה לו בראש להדליק אותו. אין בעיה, עדיין זה מתעסק. עכשיו אני רוצה לשאול אותך דבר מהרב, באמת, אני מבין שאני לא אחת לישון, באתי הבאת אני אלוהים משנה יומיים. לא אחת לי, למה אתה על הסיפור, אתה חשוב? אתה דיברת על הסוס. אתה אמרת שהרחב על הסוס הוא ניקח, אוקיי? הזכרת לי שאני לא גמרתי להגיד מה הסוס. איזה רסן, איפה הזכרת רסן, הזכרת לו פן. הרסן הוא לבלום. הרסן, אמרתי, אחרי שהוא עושה עם הסוס, אני אדלת סוסים 30 שנה. יפה. אבל אתה הזכרת לי שאני לא סיימתי את מה שאתה סיימתי. שנייה, בבקשה, שנייה. הסוס, הרי שאתה מוכר עליו, אתה נותן לו מכה פה, אתה מקבל שאת השרירים, הוא רץ, לא צריך מכה. יפה. החמור צריך מכה, הסוס לא צריך מכה. אז למה הם עושים ככה לסוס? זאת אומרת, ירוש יותר מהר במירוצים, הוא אומר, יגע רק, הוא רוצה להסיק, הוא רוצה להסיק את הסוס השני, הוא רוצה להסיק את הסוס השני. עכשיו הרסל הידוע לבלום, והמשקפיים ששמים לו אומר אל תהיו כסוס כפרד הידוע לבלום, שהמשקפיים שלא תחל איתו את זה. ואם אין רסל? תסתכלו ימינה. ואם אין רסל? אתה יושב על סוס עכשיו. אין לך רסל שם. אין מוקף ואין רסל. אין רסל אבל, אל תהיו כסוס, רסל הידוע לבלום. הבלימה היא צריכה להיות בלסלה. לא, אל תהיו כסוס כפרד. זה
זה הפסוק, אל תהיו כסוס כפר. ואיפה הרסת? מה? הרסת. אוקיי, אז תקשיב רגע. כן, בבקשה. אתה יודע למה דוד המלך אמר לו להיות כסוס? שני דברים. בגלל שיש כסוס משקפיים, הוא לא האמין על הסכולה, הוא נחל כך. או, אז אוקיי, אוקיי, אוקיי. הרסת. אחד, זה שמעתי אותך. אחד שמכים בו, הוא רץ יותר מהר. ושניים, הוא חושב שהוא יברח מהאיסורים. ושניים... הוא לא חושב שהוא יברח... רגע, תקשיב. הסוס הוא עציל, הוא מסוס הוא הולך, הוא תמיד. אתה יודע איפה העניין? שתה את הדבר. איך תראה את הטעות שלך, סבלנו? אין לי טעות, אין לי טעות, אני לא אחת כבר, אני אחת כבר יתומן לשם. איך תאמן, אמרתי, לא יכול להיות שאני לא אביד הרב את הדברים, כי בו יש לה הרב... מה, הלכת וחזרת? כן, הלכתי וחזרת. כן, עזרתי לו, היית שם. אמרתי לו איזה אחיך התאום, אמרתי לו. לא משנה, אדוני הרב, תראי מה שאתה רוצה. לא, אבל אתה בסדר, קיבלתי, אבל תחכה לי לסיים. אין בעיה. תשמע, והסיבה השנייה שסוס הולך למים לשתות, תמיד הוא עם היד, עם הרגל הזאת, עושה ככה על המים. מה קשור? מה עם הרסת? תגידי מה... לא, לא, אני לא מדבר על הרסת. יש פשוט רסת לבדוק. אז למה תנות הרסת כבר? למה תנות הרסת? אבל אני לא מדבר. תנות רסת, תן לי לה רסת. אז הסוס עושה ככה על המים. מה קשור לך עכשיו? בקיצור, למה הסוס מכה על המים כשהוא בא לשתות? הוא רואה עוד סוס על המים, הוא חושב הוא בא לקנות לי את הפרנסה. הסוס? אז הוא אומר דברים. לא, הוא מכה עם הרגל על הגלים, עושה ככה, נותן. על הגלים? על המים, עושה גלים עם המים. על המים, איפה שהוא עכשיו? הוא לא רוצה להגיד ככה, אבל הוא מאוד בריא, אחרי הוא יחלוק, הוא לא שווה. לא, לא, כי שם הוא לבד. אני מדבר שעכשיו הוא בא והמים זה אגם. אגם, על הים. אגם ש... ים הוא עושה ככה לבדוק את העומק. רגע, שמעת עוד. למה הוא עושה ככה? כי הוא חושב שעוד סוס גונב לו את הפרנסה. לא, לא חושב. אז הוא אומר, הוא מרחיק אותו. הוא עושה ככה. המשיח, כן. כתוב שהמשיח יקבץ את הגלויות, יהיה קיבוץ גלויות. חוץ מזה, אדוני, אבל אסור ללכת לחוץ לארץ אם לא יהיה ללמוד תורה, רק ללמוד תורה מותר ללכת לחוץ לארץ, או להביא אישה, או לא מזה. מה אתה אומר שרוצה ללמוד תורה וצריך ללכת לחוץ לארץ? לא, לא, לא. כלום בארץ, ארץ זה הקדושה. מה? אני לא אמרתי, אתה ממציא דברים. אני לא אמרתי ככה. הוא שאל למה, לא עולים לארץ. לא אמרתי שללכת לחוץ לארץ, להפך. מי שכבר בארץ, אסור לו לרדת מהארץ. טוב, לא ויכוח סרק. מי שחי בארץ, לרדת סתם לחוץ לארץ, אפילו לטיול לא פשוט שמותר. מי שגר בחוץ לארץ, יש לו משפחה, ילדים שם, לפני שהוא עולה לארץ, הוא צריך לשאול דעת תורה, לדבר עם מישהו גדול בתורה, כי יש כלל ביהדות, בריא ושמע, בריא עדיף. בריא זה ודאי, שמע זה אולי. אם עכשיו אתה חי בחוץ לארץ, הילדים שלך בישיבות טובות, לומדים, כולם חרדים, הם לא בסכנה לירידה מן הדרך, יש לך חברותה, יש לך פרנסה טובה, אשתך מאושרת, יש לך שלום בית, יש לך קהילה טובה, יש הכל טוב. עכשיו יש לך חלום לעלות לארץ הקודש, אבל פה תתחיל מאפס. לא יודע מה לעשות, אין לך פרנסה, איפה תגור, איפה תכניס את הילדים, לאיזה ישיבות, הרי לא יקבלו את הילדים שלך, אתה צריך למשל שבמקום מסוים יקבלו את כל השבעה ילדים שלך, גם הבת, גם הבת הגדולה, גם הבן הזה, כולם באותו אזור, שיקבלו אותם, לא מקבלים אותם, זה לא יודע עברית, זה לא זה, זה לא אשכנזי, זה לא ספרדי, כל אחד בבעיות שלו. בקיצור, יש הרבה משפחות דתיות שבאו לפה, בלי דעת תורה, על חלום לבוא לארץ, וכל הילדים שלהם הם חילונים. אם זה בבית שמש, אם זה בירושלים, אם זה בכל מיני מקומות, לא היה להם איפה ללמוד, הם לא נקלטו. המנטליות הישראלית לא מתאימה לילדים אמריקאים. זה הרג את הילדים. אז לאבא היה חלום לגור באשקלון. אבל השבעה ילדים שלו הפכו לחללי שבת, זה מצדיק? נקנית בייסורים, אבל אין לך רשות להרוג את הנשמות של הילדים שלך רק בגלל שאתה רוצה לשבת בארץ ישראל. הבנת? אין רשות, לכן צריך דעת תורה. מי שאין לו בחוץ לארץ לא ישיבות טובות, הילדים גם ככה לא טוב, אין לו פרנסה, אין לו חברותה, ופה או שיהיה אותו דבר, כמו שראה שם, יהיה גם פה, או שאולי פה יהיה יותר טוב. אבל זה אמור את המשיח, עוד מעט. זה אחרי שהמשיח יבוא. כתוב שהמשיח עצמו יקבץ את הגלויות, מה אתה רוצה? אחרי שהוא יבוא... אחרי שהוא יבוא, ודאי, הוא יעשה קיבוץ גלויות. הוא קיבוץ גלויות ויבנה את בית המקדש, בטח.
אז לכן אתה רואה, עד רבה, יש אנשים בארץ פה, שבזמן שיבוא המשיח לא יזכו לראות אותו. ויש אנשים בחוץ לארץ, יזכו לראות אותו. וגם מתים שקבורים פה, חלק מהם לא יקומו בתחיית המתים, ומתים שקבורים בחוץ לארץ, יקומו בתחיית המתים, רק מה הם יתגלגלו לכאן במחילות. יש בחור עושה מתחת לים מנהרה, וכולם מגלגלים את העצמות שלהם עד לפה, ופה הם קמים. כי לקום זה רק בארץ הקודש, לא קמים בחוץ לארץ. יתגלגלו לכאן ויקומו כאן. אבל אתה רואה שבן והוא חי בחוץ לארץ, הוא בן והוא נקבר בחוץ לארץ, עדיין זה לא משפיע לו, לא על ימות משיח ולא על תחיית המתים. מה שחשוב אם הוא צדיק או לא. עכשיו אני אגיד לכם בסיכום את הכלל. זה לא אני אומר, זה גדול לעולם אומרים, אני אמרתי לכם, אני לא ממציא דברים. כל מה שאמרת לך זה על סמך דעת תורה. נשמע טוב. שואלים אתה פעם מישהו ישאל אותך, איפה צריך לגור? ישראל, אמריקה, אירופה, טורקיה, מרוקו, לא יודע. התשובה היא, בן אדם צריך לגור במקום ששם הוא הכי הרבה מתקרב לקדוש ברוך הוא. זה לא משנה איפה, אפילו יפן. אם שם הוא מצא קהילה, הלך לביקור ביפן, עבודה, וראה שם קהילה וקרבו אותו ומשהו צדיקים, והוא ראה שם שיש לו ברכה בעבודת השם, ויש שם איזה רב גדול, והראה שהרב הזה הביא אותו לשיעור, והוא מאוד נהנה, אמר, אתה יודע מה, אני משתקע פה. אין בעיה. למה? כי מותר לך בחוץ לארץ ללמוד תורה. אם התורה היא באיכות יותר טובה. אתה שומע? בן אדם צריך לגור במקום ששם הוא מתחבר ומתקרב הכי הרבה לקדוש ברוך הוא. אם זה פה, אז פה. ואם זה שם, אז שם. שום דבר לא דוחה את זה, לא ארץ ישראל, לא כלום. קודם כל, איפה אני מתקרב לקדוש ברוך הוא הכי הרבה? איפה שאני חי פה, ואיפה שאנחנו גרים למשל באמריקה, זה העיירה הכי מדהימה בכל כדור הארץ. יש לך שם מונסי, זה נקרא 100,000 חרדים, אין אף גוי, כמעט אף גוי אין שם, ואין אף חילוני. כל החנויות כשר, כל המסעדות גלת כשר, כל הבשר גלת כשר. כל הבגדי נשים סופר צנוע, כולם חרדים, אין אף אוטו בשבת, מלא ישיבות, מלא מקוואות, אין שנאה לדת, אף אחד אף פעם לא מדבר מילה נגד הרבנים או נגד הדת, זה מקום פסטורלי, מקום יפהפה, שלוות הנפש, ושם אתה יכול להגיע למדרגות בעבודת השם שקשה מאוד באף מקום אחר בעולם להגיע. אלא אם כן אתה איזה בן תורה בבני ברק או ירושלים שאתה כל היום בתורה ואתה לא יוצא לרחוב, אז אפשר פה להגיע למדרגות הכי גבוהות, כי בכל זאת זה ארץ ישראל. אבל לאחד שעובד והולך ונוסע ומפגש עם אנשים, אין מקום יותר טוב מזה לך. הרבנים הכי גדולים שבאים לשם אומרים, הלוואי שהיה בארץ כזה מקום. הם אמונים ממה שהם רואים. הם לא, פעם, אין מי שבא פעם ראשונה לשם, אתה יודע מה זה שבת? עיר שלמה עם מכונית אחת, לא צריך לסגור רחובות, כלום. כולם מסתובבים עם הילדים בכבישים. שם אתה יכול לשים אופניים של $1,000. בדשא, אין גדרות. ללכת לארץ לשנה, לחזור אחרי שנה, האופניים שם. אני 15 שנה לא נעלתי את הבית שלי, אין לי מנעולים. אני נוסע, חוזר, שבוע לא נמצא, אין לי בכלל מנעולים אפילו. אתה יכול עכשיו לבוא, לפתוח את הדלת, להיכנס אליי הביתה. אין מנעולים, המנעולים נשברו לפני 15 שנה כבר. ומאז אני לא מחליף אותם אפילו. לא צריך בכלל. זה מקום... אף אחד לא יגע לך בדברים, מישהו בטעות יעשה לך שריטה באוטו, הוא ישאיר לך פתקה, פגעתי לך באוטו בלי כוונה, קוראים לי כך וכך, הנה הטלפון. עולם אחר. פה, הכל זה ככה, זה לא. הלוואי שפה יהיה ככה, זה החלום שלי, למה אני פה? שגם פה יהיה ככה, ועוד יותר טוב מככה. כן. אנחנו יודע שיש שערה של גאולה בנסן, שכל שנסן נראה לי. כן. ויש לנו משפט, בניסן ניגן, אנחנו נקדים ניגן. נכון. והשאלה שאני אגיד עכשיו, אני אומר שכאילו, שמעתם לך לשאול שיש את הבעיה עם ניגן, שמעניין, וזה, ואני כאילו גם כאילו, שאתם פה כאילו יצא אותם לרקור אצלם. ניסן עבר, זהו. אבל השאלה שאני ניסן עבר, יכול להיות ש... אתה יודע, הגענו עכשיו, כמו שמענו את הרגור, וזה, יכול להיות שגם יש מקום בעולם שמלחמה, וזה, אז יכול להיות שזה יכול להיות מצוות של גאולה אפילו שלא ניסן. כן. זה שיש דעה כזאת של אחד החכמים בניסן יגלו בניסן עתידים להיכאל, אולי זה באמת יהיה גם. אבל זה לא אומר שאם עכשיו הקדוש ברוך הוא יראה לנכון שצריך לגאול ביום בתאריך אחר, שזה הרגע של הגאולה, אז הוא לא יגאל, הוא יגאל. כן. בן אדם חושב בתשובה, כל הזמן שעשה.
גדל, להיות שם לפעול לצוותות. כשאני חזר בתשובה קיבל את עצמם במות תורה, נכנס לישיבה, הם גם נמצאים את המשך שלו. מי שנכנס ללמוד תורה ועומל בתורה כל היום, הוא ינצל מהכל. לא מבין לאמר, לימוד התורה בעיון, בעמל, מנקה ומחפר על כל העוונות. אפילו על זרע לבטלה, לא צריך גני, לא צריך כלום. מי שעמל בתורה, כל העבירות שלו, הכל ימחה לו. זה הדבר הכי מועיל לתשובה, אין יותר טוב מזה. כל היום להיות שקוע בתורה, לתאר את המחשבה, את הלב, כל היום להתעסק בעניינים של תורה, אמונה. כמובן, אם הוא חייב כספים, זה עדיין הוא חייב להחזיר. הוא צריך למצוא את האנשים. אבל אם אין לו, הוא יכול לעשות עם האנשים האלה הסכם. להתקשר למישהו חייב כסף, דוד, דודה, חבר, שכן, לא יודע מה. להגיד לו, תשמע, אני בן אדם עני. אין לי כסף. אני עכשיו לומד בישיבה, אין לי בקושי לחיות. אין לי להחזיר לך, אבל חבל לי שתפסיד את הכסף. בוא נעשה הסכם. הכסף הזה שאני חייב לך, אני אלמד שותפות איתך, כמו יששכר וזבולון. שנה אני אלמד, יש לך זכויות בכל המיליוני מצוות שאני אעשה השנה. תמחל על הכסף, ואתה תהיה שותף איתי בתורה. וזהו, תמחל לי על הכסף. אם הוא לא מסכים, תגיד לו, אין לי את הכסף, אבל יש מישהו שמוכן לשלם לי את החוב. אני חייב לך 10,000 שקל, אני יכול לתת לך 2,000 שקל עכשיו, בתנאי שתמחל לי על השאר. אתה מוכן? יש מישהו שמוכן לתת. לנחסות לי את החובות, כי אני נכנסתי לישיבה. רוב הסיכויים שיגיד כן, כי הכסף כבר מבחינתו אחוז. אז הוא ייקח 20%, ואתה נפטרת מכל החובות. הבנת? שווה לעשות את זה. גם שווה לעשות את זה עם בנקים וחברות. כי אם אתה עושה פשיטת רגל, ואתה לא משלם לבנקים, זה רק יכול להציל אותך מהממשלה והוצאה לפועל ומאסר. אבל בשמיים אתה עדיין חייב. פשיטת רגל לא פותרת בשמיים. גם אם גנבת מגויים, אתה חייב להחזיר להם את הכסף. אז אני משתדל הרבה להכניס בשיעורים את האנשים ידעו מה לעשות. אתה יכול להתקשר לחברה של הכרטיס אשראי, לקרדיט, למקום שלקחת הלוואות, אחד חייב לאוניברסיטה, לא יודע מה, אני לא יודע איך זה עובד בארץ, אבל באמריקה יש כל מיני הלוואות וכרטיסי אשראי, אנשים פשטו רגל, אין להם כסף. אז הם מציעים להם 10% על הכסף, אלה כבר מחקו את זה, את החוב, הם יודעים, עבר 5 שנים, כבר לא נראה את הכסף. אז אתה מתקשר אליהם, תשמעו, אני חייב לכם 100,000 דולר, ואין לי את הכספים. ה-5,000 דולר אני יכול לגרד מחברים, לתת לכם בתנאי, שתכתבו לי מכתב שאתם מוכלים לי על כל שער החוב. כמעט תמיד הם אומרים כן. זה כמו מבחינתם למצוא את הכסף ברחוב. בשמיים נפטרת מ-100,000 דולר חוב. אם הם אכלו לך על השער, נפטרת. כדאי לפני שאתה עוזב את העולם, להחזיר חובות לכל מי שאתה חייב. אין לך, תגיד לו, תגיד לי מה אתה רוצה שאני אעשה בשבילך כדי שהחוב ימחל. כסף אין לי להחזיר. אם עשית כל שביכולתך להחזיר את הכסף ולא הצלחת, אז אתה בגדר אנוס. אנוס, אני שפחו איתך שאתה לך, הוא יודע שרצית בכל הלב להחזיר ולא היה לך, אבל מי שלא מוכנים לו על החוב, והוא עובד ולאט לאט משלם, ועכשיו הוא רוצה ללכת לישיבה, הוא לא יכול ללכת לישיבה. הוא חייב קודם כל לשלם את החוב, אחרי זה ללכת לישיבה. אלא אם כן בעל החוב מסכים לחכות. אתה מתקשר לדוד שלך, דוד משה, אני חייב לך 20,000 שקל, אתה יודע, כרגע אין לי את הכסף, הציעו לי עכשיו ללמוד בישיבה איזה שנה, אבל לא, אני לא נעים לי ממך, אני יודע שאתה מחכה לכסף, ואני קצת מחזיר לך כל פעם, אתה מרשה לי ללכת לישיבה, ושאני אחזור לעבוד, אני אשלם לך, אם הוא אומר כן, אתה יכול ללכת לישיבה, אם הוא אומר לא, אני גם ככה סובל ממך כבר כל יום, אני צריך את הכסף, אני בעצמי לקחתי הלוואה, אני משלם עליה ריבית, אתה חייב להחזיר את הכסף. אתה לא יכול לעשות מצוות בדם של אנשים אחרים. הבנת? אז תלמד בוקר וערב ותלך להחזיר את החוב. או תלך לקבץ נדבות, שזה הכי מהר. תעמוד בכותל, תאסוף שקל, שניים, חמש, תאסוף, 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 תשלם מהר את החוב ותרוץ מהר לישיבה. אבל חייבים לשלם את החובות או להגיע איתם להסדר, לפשרה או לתשלומים כך וכך, כן. לא, לא מכירו, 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 לא מכ
על זה שאומרים, הרי לי מוכל וסולח, על זה אתה מדבר? הרי לי מוכל וסולח זה על דברים שפגע בך, עשה לך, אבל על כסף, אתה לא מוכל. מי שאומר את זה, הוא באמת מוכל, אז הבן אדם שחייב לו בכסף ניצן. אבל אם הוא באמת מוכל, פירוש, הוא יראה את הבן אדם הזה בעוד שנה, והבן אדם יבוא ויגיד לו, בוא נעשת בשבילך את 10,000 שקל שאני חייב לך, אני שמח שאני פוגש אותך, אז בואו לו לקחת. עוד פעם, אם הוא לא יודע, הוא לא יודע, אבל אני אומר, ברגע שבן אדם אומר למישהו, מחנתי לך, אסור לו לבקש יותר את הכסף. או, מי שאין לך איך להגיע אליו, יש פתרון נפלא. פתרון נפלא. קח את הכסף הזה, תעשה בו ספרים, דיסקים, דיסקונקי להחזרה בתשובה, של איזה רב שאתה מחזיק ממנו, תעשה ותחלק את זה לעניים או לחילונים, ותגיד, כל יום בתפילה, כל הכסף שאני עשיתי את הדיסקים של אותו פלוני שאני לא יודע איך למצוא אותו, כל הזה זה שלו, זה צדקה שלו. אני מחלק את כל הדיסקים האלה בכספו. עכשיו, הוא לא נתן לך רשות לחלק להחזר הבן שלך, לא תשוכל חילוני, אבל אל תדע, ביום שהוא ימות, הוא כבר יודע לך לנצח נצחים, כי אם יש משהו שיציל אותו, זה מה שעשית לזכותו. אם דוגמה, אתה לא יכול למצוא איפה הוא, לקחת את הכסף הזה, עשית בו צורכי ציבור, חילקת את זה לציבור הרבים, עזרת ליהודים. יום אחד הבן אדם הזה נפטר, הוא כועס עליך, מה, הנה הדתי הזה גנב לי, הוא אפילו לא בא להחזיר. אומרים לו, שתוק, טמבל, בוא תראה כמה זכויות יש לך בזכותו. אז למה הוא לא החזיר לי? מזל שלך שלא החזיר לך, אם היית מחזיר לך, היה מחזיר לך, היית שם איזה דלת באוטו ונוסע בשבת. מזלך שהוא השקיע לך את הכסף כמו צריך, הבנת? אז באנגלית זה נקרא you can go home. רע לא יכול לבוא מזה, כי א' לא החזקת את הכסף, וב' הבן אדם אין לו שום פתחון פה אליך. לא רק שהוא ימחל לך, הוא ינשק לך ביד. וגם אין, אתה גם בגדר אנוס, אתה לא יכול למצוא אותו. מספיק שאתה מראה לכם, שמחו, הנה, אני לא רוצה כסף. הנה, ככה, אני לא רוצה את הכסף, קחו את הכסף. זה כבר, רוב התיקון זה כבר פה. אלא שבכל זאת אתה צריך להחזיר לנגזל, ואין לך, אז אתה אנוס, אז לכן בכסף הזה תעשה בשבילו זכויות. נו, שאלה, עוד שאלה, שניים, כן. זה הכל נשמות של עם ישראל ונשמות של גויים. נשמות של יהודים מתגלגלות תמיד אצל עם ישראל, ונשמות של גויים מתגלגלים אצל הגויים. מה קורה נשמה, יש יהודים ונשמת יש גויים, מכבר? זה הכל הולך לפי סדר הדורות. בהתחלה האדם הראשון וחווה לא היה יהודים גויים. כולם היו בני אדם וחווה. אחר כך הגענו לתקופת נוח. היו שם חם ויפת. הילדים שיצאו משם הם היהודים. הילדים שיצאו מחם ויפת זה משפחות אחרות. אחר כך מה שקרה, הגענו לתקופת אברהם אבינו, שהוא מצאצאי שם, מי ששונא יהודים קוראים לו אנטישמי, כי הוא יצא משם. ועכשיו, מאברהם יצא יצחק ומיצחק יעקב, ויעקב, כל המשפחה שלו היו צדיקים, כל הבנים שלו. כל שאר האנשים בעולם, לא כל הבנים שלהם היו צדיקים. אברהם היה לו ישמעאל, יצחק היה לו עשיו, נוח היה לו שני בנים רשעים, זאת אומרת, אדם היה לו את קין, כל הדורות, לכל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא בחן אותו אם לתת לו את התורה, ולאף אחד לא הגיע, בגלל שחלק מהצאצאים שלו היו רשעים, וצריך זכות לקבל את התורה. עד שהגענו ליעקב, כשהגענו ליעקב, יעקב ישתם, יש לו עלים, כל הבנים שלו צדיקים, כל השבטים, אז הקדוש ברוך הוא החליף את שמו לישראל, נתן לנו את התורה, ואז התחילה היהדות באופן פורמלי. זאת אומרת, רק המשפחה של יעקב, דהיינו ישראל, הם יהודים. כל מי שנולד למשפחות אחרות, ישמעאל, עשיו, לסיני, ליווני, לכל אלה, כל אלה גויים. ומי שמהם רוצה להתגייר להיות יהודי, הרשות בידו. אבל כל השאר הם צאצאי אברהם, יצחק ויעקב, דווקא מיעקב, לא מעשיו ולא מישמעאל. ישמעאל זה ערבים. עשיו זה כל האירופאים, אמריקאים, רוסים, כל אלה. שומעים? וגם אברהם יצאו כל הסינים וההודים והתאילנדים במזרח. והיהודים זה צאצאי יעקב. אבל אז גם בתנא אנחנו יודעים כרגע, אין אתם יבוא שנגידו רגע, זה לא הוגן. אתם נולדתם באח של יצחק, באח של אברהם.
אנשים, תראה, אחד שנולד לאבא מיליארדר ואחד שנולד לאבא הומלס, אז הוא גם נגיד, זה לא פייר, הוא נולד למיליארדר בארמון עם משרתים, ואני נולדתי בפארק. יש הרבה דברים לא פייר בעולם, אבל אין כזה דבר, בגלל שהקדוש ברוך הוא מחשב את הכל לפי גלגולים. והקדוש ברוך הוא הציע לכל העמים את התורה, והם סרבו. ואלה שרצו, הקדוש ברוך הוא מזכה אותם להתגייר. אין קיפוח אפילו של גויים. גם ישראל לא רצה. כפר אמר גילי, גם ישראל לא רצה. לא, ישראל קודם כל אמר כן, נעשה ונשמע, אחר כך יתחלה. גם גוי. אם גוי בא לבית דין להתגייר, והוא אומר, אני מקבל על עצמי כל המצוות, ולמחרת התחרט. אין כזה דבר, הוא כבר יהודי. אתה לא יכול לחזור להיות גוי, ירדה לך נשמה יהודית. אם בזמן שעכשיו אומרים לו, אתה רוצה להתגייר, הוא אומר, לא, לא, זה קשה לי, לא מעוניין, עוזבים אותו, נשאר גוי. אבל אם כבר באת והתגיירת, אין דרך חזרה. הבנת? גם יהודי לא יכול להיות גוי, גוי יכול להיות יהודי. יהודי שרוצה להתנצר או להתאסלם זה שום דבר, הוא נשאר יהודי. כי אין מורידים בקודש, יש בעולם הזה רק מעלים בקודש. גוי שנהפך ליהודי עלה במדרגת הקדושה. יהודי לא יכול לרדת לעולם למדרגה פחות קדושה, כי הוא חלק מהקדוש ברוך הוא הנשמה שלו. הוא לא יכול להוריד את עצמו למדרגה של גוי. כן? יש הרבה גויים שחוזרים בתשובה, ולפעמים מעלים תשובה בחלקה. מתגיירים? מתגיירים? מתגיירים בחלקה, ולפעמים הם נופלים. אז איך אתה יכול לחזור בתשובה ולהגיד שהוא באמת בתשובה ולא עם תשובה? כל גוי שקיבל על עצמו מצוות, והגדירו אותו בבית דין אורתודוקסי, ואחרי זמן מסוים הוא ירד מהדת, התחיל לעשות עבירות, זה כמו חרדי שנהיה חילוני, הוא מקבל עונש על כל העבירות שהוא עושה. חלל שבת, עונש כמו של יהודי. הוא מדבר לשון הרע, עונש כמו של יהודי מלידה. ואותו דבר הוא גם יכול לחזור בתשובה, כמו יהודי. יהודי היה דתי, נהיה חילוני לשנה, התחרט, נהיה עוד פעם דתי. אז התשובה עוזרת, גם לאותו גר. אבל גר שאף פעם לא שמר מצוות, אף פעם לא נהיה יהודי. אבל גר ששמר מצוות אפילו ליום אחד, קיבל באמת ושמר והתקבל לשמור, ואחרי יום, לא יודע מה, הציעו לו איזה בחורה, הוא הכיר איזה בחורה, מה בוא איתי ליוון, לאיטליה, נלטמה אותו, בעט בהכל ונסע, הוא כבר יהודי, אמרנו, הוא לא יכול לברוח מזה. לכן אני תמיד אומר לגויים שבאים אליי כל הזמן להתגייר, אני אומר להם, לא כדאי לך, מה אתה לא קח כזה סיכון, תהיה גוי צדיק, שבע מצוות, וזהו, אתה הולך לגן עדן. מה לך לקחת סיכון? תראה איך החילונים, תראה כמה קשה לדתיים. מה לך? הם לא מוותרים, זה לא יאומן פשוט. על כל 100 אולי אחד, שניים מוותרים. כולם מוסרים נפש. לא, לא, מה פתאום, אני לא רוצה להיות גוי צדיק. רוצה להיות יהודי. לא מוותרים. וכמעט כולם נשארים חרדים לשנים. במשך שנים, רואה אותם חרדים גמורים, חלק מהם נכנסים לישיבות, לומדים, פשוט מדהים הגויים האלה. אני אגיד לכם משהו מזעזע, הנה יהיה לכם אחר עוד פעם כותרת בעיתונים פה. אמנם, ואני אומר את זה מצד אחד בכאב, מצד שני, כנראה שזה רצון השם. שמתי לב, בתור אחד שעובד עם כל כך הרבה אלפי אנשים כל שנה, גם יהודים, גם גויים, באים אליי המון גויים, כי אני נותן המון דרשות באנגלית, זה הולך בכל העולם. שמתי לב דבר מאוד מעניין. מצד אחד זה עצוב, מצד אחד מזל שזה גם ככה, כי אם לא, לא נשאר מאיתנו זכר. הקדוש ברוך הוא עכשיו הוא באמצע תהליך שהוא מחליף את עם ישראל בגרים. אני אסביר את דבריי. במשך 20 שנה, יום יום אני שם לב, שיותר ויותר יהודים באירופה, בארצות הברית, מתחתנים עם גויים, בועטים בקדוש ברוך הוא, עוזבים את היהדות, מתביישים אפילו להזכיר שהם יהודים. חיים כגויים גמורים, במקומות של גויים הולכים לכנסיות, אומרים שמתוך 6 מיליון יהודים באמריקה, אפילו 1 מיליון מהם לא יהודים לפי ההלכה. כי האמא שלהם גויה, זה יהודים שהתחתנו עם גויות, כמה דורות כבר. זה לא דור שניים, זה 7-8 דורות כבר. זאת אומרת, כמעט כל הרפורמים הם גויים. חצי מהקונסרבטיבים לפחות הם גויים. כי הם כמה דורות מתחתנים עם גויות.
והם גם אלה שעדיין יהודים, הילדים שלהם כבר ודאי יהיו גויים, כי הם הולכים לאוניברסיטאות עם גויים כולם, כי 72% בארצות הברית מתחתנים עם גויים כרגע. וגם האחרים שמתחתנים עם יהודים זה במקרה, זה לא בגלל שאכפת להם. פשוט התאהב ביהודיה באוניברסיטה, אם היא הייתה גויה עם שום בעיה, הוא מתחתן איתה. יש איזה חילוני פה מהטלוויזיה הישראלית שעשה כתבה לפני חצי שנה, הוא בא לארצות הברית, ראיין את כל היהודים האמריקאים, אף אחד לא מעניין אותו, לא יהדות, לא ישראל, לא שום דבר. רובם תומכים בערבים, רובם הצביעו לאובמה, 75% מהיהודים באמריקה הצביעו לחוסיין אובמה. ובפעם השנייה שהוא נבחר, 69%. זאת אומרת, רק 6% הצביעו לאובמה בטעות. אבל כל השאר מעדיפים את המוסלמי האנטישמי, שונא ישראל הזה, להצביע בשבילו מצדם שישראל תחרב. ושאלו אותם למה, הם אומרים, כי אני לא רואה בעצמי שום קשר לישראל. אני לא יהודי, אני לא מעניין אותי יהדות. אכפת לך מהדת? לא, כלום. אכפת לך שהילדים שלך התמחדנו עם גויות? לא מעניין אותי. אז רואים שעם ישראל, לצערי הרב, אבוד כבר. זהו, איחרנו את הרכבת. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר, אתם לא רוצים אותי? לכו, תהיו גויים. את העונש שלהם יקבלו כיהודים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא אלפים רבים של גויים צדיקים ששומעים דרשות בכל העולם והם נהפכים לחרדים גמורים. מתגיירים? חרדים גמורים. נולדים להם הרבה ילדים, הם כבר יהודים חדשים. הקדוש ברוך הוא לאט לאט מחליף את עם ישראל, כמעט את כולם בגרים. פה בארץ עדיין לא רואים את זה, אבל באמריקה צריך להיות עיוור לא לראות את זה. כולם נהפכים ליהודים גרים, המון, אלפים של גרים. אני לבד כבר זכיתי מאות לגייר. רק אני לבד, מה שהבאתי לבית דין, מאות, רבות, וכולם חרדים. הייתה רק בחורה אחת שהתנדנדה תקופה, והשם עזר לי, התפללתי עליה חזק שלא יבוא מכשול, והיא הכירה את זה ישראלי שחזר בתשובה מהדרשות שלי, ממש בדרך נס, בניו ג'רזי, והם עומדים עכשיו להתחתן, והיא חזרה להיות חרדית לחלוטין. כולם חרדים, אנחנו מחמירים איתם בשיא החומרה. לעומת זאת, כל יהודי אמריקאי שני שאני מכיר, אבוד, מתחתן עם גויים, מלא מהם גאים, גייז, בכלל לא מתחתנים בכלל. גם אלה שמתחתנים עם יהודים, במקרה הטוב שלהם ילד אחד רק. לא מביאים ילדים, מאוד יקר לגדל ילד בניו יורק. הראש שלהם זה האוניברסיטה, $100,000 לשנה יעלה להם. הוא רוצה לשלוח את הילד שלו להרווארד, $100,000 לשנה. 6-7 שנים זה כמעט $1,000,000. לא מעניין אותם דעת, אין להם קדוש ברוך הוא, אין להם כלום. אז עם ישראל לצערי הרב אבוד. זו המציאות. אני אומר את זה עם כאב רב, אבל זו המציאות. אתם רוצים לחיות בדמיונות? תחיו. אבל זה המציאות וזה רק ימשיך להיות יותר גרוע לצערי הרב. אחד או שניים או ארבע דרשנים לא יכולים להציל 6 מיליון אבודים. זה מציאות לא קיימת. אבל מזלנו, או זה החלק הרע בסיפור, מזלנו שיש כל כך המון גויים ששומעים את הדרשות או קוראים יהדות ובאים ומתגיירים ושומרים מצוות. הם יצילו את עם ישראל מכליה. כי גם רבי עקיבא בא מגרים, וגם רבי מאיר בא מגרים, ושמעיה ואבטליון היו גרים, והרבה מגדולי ישראל בעצמם היו גרים ובני גרים. זאת אומרת, כבר שלא תחשבו, יש הרבה חרדים מלידה שהם בני גרים. הבנתם? אולי זה אני עוד 600,000 לבוא, אבל... אולי. יש 600,000 שורשי נשמה, כן. נכון, בגלל זה, תראה, לנו יש בחירה אם להיות יהודים שומרי מצוות או להתנהג כגויים. זה אך ורק בידינו. יש הבטחה בתורה שעם ישראל לא ייגמר לחלוטין. תמיד הוא יישאר בעולם, כי אם אין עם ישראל אין עולם. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? כשהוא רואה שעל כל 10 יהודים שחוזרים בתשובה, 1,000 נהיו גויים. אז הוא מבין שתוך 2-3 דורות לא יישאר עם ישראל כלום. כי אנחנו הולכים אחורה. אז הוא פותח להמון גויים פתח לבוא ולהתגייר. גויים אמיתיים, לא מאחד שרוצה להיות שחקן במכבי. אז נותנים לו תעודה בגלל שיש להם קשרים. עזוב אותנו מהשטויות האלה. מדבר גויים אמיתיים שבאים, לומדים. אני יש לי גויים 3 שנים יושבים בשיעור, לא מפספסים שבוע אחד.
עד שהם בסוף הם מוכנים לגיור. אתה לא תאמין איזה דברים הם שואלים, איזה שאלות. הם שואלים, יש לך גויים בכלל מאפריקה, שחורים באפריקה, שלא חלמת בחיים שהם יהיו כאלה יהודים בהשקפה שלהם. אתה צריך לראות איזה שאלות הם שואלים, כמו בחורי ישיבה. בג'מייקה, בסאוט אפריקה, מקומות שלא חלמת. אומר, אני מרגיש יהודי בלב. כל החיים שלי הרגשתי. לך תבין את זה. הוא מתחנן. אתה יודע, אני היה לי אחד, איזה פרופסור. הוא באנגליה ובצרפת. פרופסור עלה על מטוס. בא לניו יורק לדרשה אחת שלי בברוקלין. באותו לילה הוא חזר במטוס לאירופה. מאירופה בא בשביל לשמוע דרשה שלי, לחבק אותי, להצטלם איתי ולהגיד לי שהצלתי לו את החיים. לא בשביל זה מתעד לפה, הייתי חייב. באותו לילה, הוא אפילו למלון לא הלך. נגמרה הדרשה, הלך לשדה תעופה באחד בלילה, כי בבוקר הייתה לו טיסה. אתה מאמין כזה דבר? אליעזר היה כבד אברהם, גם לפחות. כן, כן. מה אני אומר? תראה, מצד אחד כואב ללמוד על כל היהודים האבודים האלה. הרי אנחנו תפקידנו לנסות להציל כמה שיותר מהם. אבל מה אני אעשה? זה לא בידי. מצד שני, אני מתנחם שבאים הרבה גויים צדיקים, עכשיו הם מתגיירים, בדור הבא, כל הילדים שלהם כבר הם יהודים לכל דבר מלידה. אתה רואה שעם ישראל, זה הקיום שלו לצערי הרב. הלוואי שהיה כל היהודים חוזרים בתשובה, פלוס הגרים. אבל זה לא המציאות. אז לפחות חצי נחמה, שמה שמפסידים מפה, מקבלים משם, כן. הוא לא שמתגייר, הוא צריך להגיע, אתה אומר מהמורים שלו, כאילו... אין לו אורי. הוא כמו אתו. כקטן שנולד דמי, כמו שתינוק נולד. הוא צריך להתחתן מחדש עם אשתו, שני גויים שמתגיירים, מחתנים אותם מחדש. קשה מתשם גרים לישראל כספה. זה, קודם כל, לפני שאני עונה לך, כתוב, לא פיזר הקדוש ברוך הוא את ישראל בין האומות, אלא כדי להרבות עליהם גרים. גמרא מפורשת. זאת אומרת, אחד הסיבות שאנחנו מפוזרים בכל העולם, להראות את היהדות ואת האמת לגויים, כדי שהגויים יתגיירו ויצטרפו לעם ישראל. מצד שני, כתוב מה שאתה אמרת, קשים גרים לישראל כספחת. ספחת זה מחלה בעור. זה כמו איזה סרטן על העור, שמתחיל להתפשט ו... לא נעים, נכון? זאת אומרת, הגויים, הגרים, הם כמו איזה גידול בגופו של עם ישראל. אז בואי אני אגיד לך מה זה, מה הכוונה פה. כשבאים הגויים ומתגיירים, בדרך כלל, אחרי שבלחנו אותם ובדקנו ובדקנו, הם נהיים חרדים, הדוקים, פנאטים. יש הלכה, בקורבן פסח, צריך לרשום מראש מי יאכל מהקורבן פסח. אינו נאכל, אלא למנויו. אם כולם גרים, הקורבן פסול. כי הגרים כולם פנאטים, קיצוניים, יותר מדי מחמירים. צריך שיהיה כמה נורמליים ביניהם, שידעו מתי לעצור. כולם גרים, קורבן פסול. צריך שיהיו כמה יהודים מלידה. למה? הגרים שבאים, הם ויתרו על כל כך הרבה, הם לא באו לשחק משחקים. אז עכשיו, ברגע שהגרים נהיים כאלה צדיקים, השטן משתמש בזה, השטן, שם השטן כבר. השטן משתמש בזה, למה? השטן מקטרג על היהודים מלידה, תראו אותם איזה אפסים. זה רק התגייר, תראה איך הוא נהיה. זה כל החיים שלו דתי, תראה איך הוא מתנהג. אף אחד פה לא יודע להדליק את האור? לא, כנראה שהקדוש ברוך הוא אומר, תדע גם לעצור כשצריך. תודה רבה, לילה טוב.